סטארטינג, and we are live. מי שרוצה להגיד משהו על הפעמים הקודמות? יאללה, שחר. אני מנסה עדיין להקל את זה, תגיד אתה. מבחינת מה קרה, לא קרה במפגש הקודם, זה פשוט לקח זמן. מה שקרה זה שצה ניצח בטורניר. באופן מפתיע. אחרי שהוא ניצח בטורניר והקבוצה גרושה מהזירה, מתגלה לנו שקיירו עשה עבודה, שהוא לא רוצה שנגלה מהי, שהוא בעיקרון הלך לקבוצה של נוקמים והצטרף אליה. אבנג'רס! בבקשה, עדיין לא... הוא ניסה להצטרף לאבנג'רס, זה קשה. כן, הוא בתהליך של הצטרפות לנוקמים. האבנג'רס זה קבוצה אחרת שהיא טריידמרק, הוא ניסה להצטרף לנוקמים. ולאחר מכן ירדנו חזרה לקומה השמינית וראינו כמה מתים והתחלנו מתקפה עליהם. זה יותר ששיר... אמרנו להם, אתם לא יכולים להתקיים, אני מצטער. זה יותר ששיר החליטה... אתה על מת שכנראה יש בו נשמה ולכן יארוג אותך כדי שנשמע שאתה תהיה משוחררת. נכון נשמע גמי? זה לא אני, זה חוקי הפורמט. קנאים דתיים. כאשר שאתה אומרת, לא, אני אקח לרד פקודות. והתחלנו להיכנס לקרב ומסתבר שצל ברח, כמו שתמיד קיירו חושב שהוא יעשה. צל התנדף. צל פשוט מתחבא. לא ברח, הוא פשוט מתחבא, ואנחנו לא מוצאים אותו. זה קורה. זה תמיד קורה. כן, לא באמצע קרב. גם באמצע קרב. דווקא מבחינה לוגית זה אפשרי לחלוטין. הוא הולך לחפש משהו, הוא כמובן. זה קרה בעבר. ואני רק מזכיר, שיר ואברוס גידו שהנקרומנסר עכשיו לא התחבא באותו מקום, שהם השתגעו לשם כדי לתקוף את השוק. כן. ממה שאתם רואים. כן. רגע, אני אמור להיות על ליד שיר, לא? איך שלא זזתם? נפלת מהמטאטא כשנתקעת בקיר. נכון, נכון. יאללה, קיירו. אני. מה אתה תעשה? כן, תור קיירו. לא, אני לא מוצא את הקסם הזה ברשימה של... כרגע אני פשוט מטיל דארקנס על החולצה שלי. דארקנס על החולצה? כן, דארקנס חולצה, יש לי חולצה שיש לדארקנס עכשיו. קלר וויינס is a third level wizard spell. תשלח לי רק את השם שאני אזכור. קלר וויינס. אני מזכיר רק שהדארקנס זה משתמש ברשל פיט שלי. רשל טרץ. אוקיי. אני עושה מקצה שינויים לחשים שלי כי אני צריך להטיל דארק ויז'ן כי אין לי צל. זה מה שאני עושה כרגע. לא, אבל ההנחה היא שצל הטיל עליך היום. היום יש לך. בסדר, אבל אני צריך... להטיל. בסדר. אוקיי. אז המינוטאור הזה... גם לי יש את זה. המינוטאור הזה זז, ו... בואו נזכר במה הוא מסוגל לעשות. למען האמת, הוא רואה כרגע, עכשיו, הוא רואה מטרה אחת שנראית לא רלוונטית, אז הוא הולך להרביץ למידנייט. אני מזכיר לך, אני חתול עם כנפיים. אוקיי, אז... הוא פשוט עושה, הוא מסתובב לכיוונך ואז ככה מנמיך את הגרזן ומוריד את הראש ואז עושה כזה ונוגח בך עם הקרניים שלו. אוקיי, מי צריך גרזן כשיש קרניים? זה סתם פריט ליופי. אתה לא מושלם, בלי הגרזן האישי שלך. 20 שעה, זה פוגע. אז 12 פירסינג ועוד 20 פירסינג.
ו-Strength Saving Throw. לפחות עכשיו, מינט יכולה לשים הרבה גילות. 12 פלוס 20 זה 30 ו... 2. 32, מינוס 1, זה 31. מינט ב... חצי מהחיים שלי. ו-Strength Saving Throw. ב-disadvantage. למה? כי הייתי טיימי מול לארג' קריצ'ר. לא חושב שזה רלוונטי פה, ב-strength saving throw. לא כתוב פה דברים מסוימים כאלה. אוקיי. Okay. 19. 19 הוא לא עושה. אוקיי, you save, והמכה כמעט מפילה אותך, מהרגליים, אבל את מתקשרת לעמוד, ואז הגרזן מגיע. שלושים ו... שלוש. נאצ'רל 20. שלוש. כן, זה נאצ'רל 20. אני רוצה לציין ש... two hit points! גם סוף מפגש קודם איראן גלגל ממש ממש גבוה בנזק ובקריטי. רק אומר שאיראן פשוט ממשיך את דרכו. זה וזה... לא טוב לאיראן. אוקיי. רק אומר שאנחנו צריכים להיות אכזריים יותר. נו. תגלה אותו, ואז הוא הולך לכאן, ואז לכאן. שלום. וכן, הוא יסגור את הפער. הוא יסגור את הפער, כי הוא יסגור את הפער. יכול להפיל רגע את שחר על... מה? להשתיק את שחר, רגע? יואל! אתה לא צייד, יואל. כמה הפאסיב פרספשן של שיר על הפנים של אברוס, אז יותר טוב, אז אולי זה אברוס ששומע את ה... שמשהו זז מאחוריו, ומתוך הארגז הזה יוצא עוד יצור כמו שראיתם קודם. לבוש גלימה, שולף קשת, יורה בשיר. אתה חי? לא. אוקיי, רק עשיתי לבד. אחד, שתיים, אוהב אבוי. איזה כיף, את אדמנטייט פלייט, שזה רק 11 ולא 22. אוקיי. אדמנטייט זה טוב. אז הראשון פגע ל-11 נזק. מידנייט. היה לי שילד, אני לא יכול לעצור את הדבר. מה ה-AC של קיירו? כי זה לא כתוב לא בדיספליי נאם ולא על הטוקן. תוסיף בדיספליי נאם. אני מסליח אותו, אבל... כן, מה מידנייט עושה? מידנייט אומרת, אאו! בונוס אקשן הופכת לאנקילוזאור, כי אם לא... אוקיי, אנקילוזאור פה. אנקילוזאור היט פוינטס. אנקילוזאור... אנקילוזאור אד טרן. למה הוא לא עדכן את ההיט פוינטס? 68 61 מופיע ב-DD ביונד 68, אבל שיהיה רול היט פוינטס. אוקיי. אנקילוזאור, כן. אנקילוזאור יש לו דארק ויז'ן כל פעם, עושה בעיות עם זה, אבל שיהיה. ו-I will attack. רגע, לאנקילוזאור יש דארק ויז'ן? לא, יש לו את הקסם, יש לו את הקסם. דארק ויז'ן מוטל עליו. אוקיי, אני אנסה לתקן את הטוקן. כן, תמשיך. I will tail him. אוקיי. אתה תעקוב אחריו? יס. פלינג! אוקיי, משהו לא בסדר עם
עם ה-Enhancement Suite, כי הוא לא מעדכן לי את ה-Hit Points. השאלה כזאת, אם אני נכנס לדארקנס לגמרי, יש לה טאק אוף אופורטוניטי? אם יוצאת לו מהריץ'. כן, אבל הוא לא רואה אותי ברגע שאני יוצא מהריץ'. אז לא? האם אתה יכול להיכנס לדארקנס בלי לצאת לו מהריץ'? כן? כן? ואז אם כל אתה בתוך הדארקנס ואז יוצא, אז אתה בסדר. הנה, ככה. כן? אוקיי. שקט. אוקיי. רציתי את ה... הם שומעים ב-Mental Communication. אוו! איך אנחנו יכולים לאבד את צל אם אנחנו מתקשרים איתו במשך שעה? הוא לא עונה לך. הוא לא עונה לקשר. טוב אברוס. תקשר ואתה שומע אברוס. אני רוצה להישאר ליד קרוב לשיר כי אנחנו רוצים את האסטרטגיה שלנו. אז אני אגיע לפה, ליד המטטה, ואכין את הקסם Wall of Force אחרי ששיר תטיל את ה... זה שלה. אתה מחכה ששיר תטיל Seeking Radiance ואז אתה שם Wall of Force על מי שבפנים? לא Seeking Radiance, ששיר תטיל משהו. זה לא Seeking Radiance אבל אנחנו מתכננים, אנחנו מתכננים על המיקרוגל, לא מיקרוגל. בלנדר. קראנו לזה בלנדר. מה זה אומר? מה זה בלנדר? מה ההגדרה של הרדיה שם? אני מחכה ששיר... שיר מטיל לחש, כן. שיר תטיל את הלחש. אבל כבר סגרנו שאתה לא צריך לחכות, בעיקרון. ועל מה אתה מטיל לזה? כן, אתה לא צריך לחכות. אתה יכול פשוט להטיל, וכי ערן אמר, אם הלחש מתחיל מתוך האזור, הוא יכול. אבל אני... זה היה קוסם אבל? לא, סתם... לא, אנחנו לא יודעים איפה הקוסם. אין לנו את המטרה אפילו. זה מה שיש שם. סבבה, אז זה יותר חסר פואנטה. אז שנייה. טוב, אז זה מתקן את מה שאני רוצה לעשות. אז פיירבול על מה? יש לו שני צורים רחוקים אחד מהשני ואחד שעומד לאדם. אני אעשה את הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות. זוזי שירי! זוזי שיר! זוזי! והשיר. אנדלה, אנדלה. שיר מאוד התקפית. שיר מאוד התקפית. עוד אקשן לשיר זה הרבה נזק. אוקיי. האלמט שפה מכוון לתוך החשיכה לאן שהוא ראה את קיירו קודם. ומה? לא, יש דברים טובים לעשות. קיירו, משהו מאוד גדול נכנס בינך לשאר המערה. מה זה משהו מאוד גדול? אתה רואה לו. אז שני חצים באברוס. AC 20 זה מעודכן. כן, כן. זה היה ריקוד אפילו, כי אני לא, אני כאילו לא זוכר אם אני יכול לרקוד או לא יכול לרקוד על... יש לך כל כך הרבה הגנות קסומות שאני חושב שאתה מעקם את הוויב סביבך. כאילו הייתי, אני רוצה לרקוד אבל אני לא חושב שאני יכול, אני יכול לרקוד? זה היה גלגול של נזק, לא מתקפה. כן, כן, אני מתעלם מזה. פשוט הוא לא סופר חפץ קסום שיש עליי. ערן, מעיקרון הפתרון הוא לזרוק אותנו בתור דט מג'יק זון ואז לא יהיה את הבונוס הזה. אבל אני יכול לרקוד גם בנון מג'יק זון.
נכון, יכול לעלות לי. מהמערה יוצא עוד מינוטר סקלטון, ופשוט נעמד פה בקצה החושך. והיצור הזה שפה יורש נחצים בארוס. נו. אתם תוקפים אותו. רגע, עוד לא סיימנו. כן, 80 פיזה לפה. נעמד מולכם. והוא עדיין לא באמת צריך לגלות את עצמו, אז הוא פשוט לא יעשה את זה. ואז אתם רואים מין מעבר לפינה של המערה, יש מין מגיעה צעקה של תעקבו אותם, תהרגו אותם, מה שלא יהיה. ואז פוף, זה מין פיצוץ ארפילאי סגלגל כזה ששיר מכירה טוב טוב, וזהו, ושקט. מה היא מכירה בזה? אוקיי, אז גלגלה כאן. Somebody run away. שים לב שקדשתי לך ורוס את סייקטיבנס. כאילו, מה שהוא אומר לי דיימנשן דור, אבל בוא נראה מה היא מכירה. אז כנראה שהיא לא זוכרת מה זה הדבר הזה, איך הוא נראה. טוב, שיר. שיר. תשאיר למוסטרולו. תבקש ממנו די. כן. ואיבדתי את האינטרנט. נהדר. אני מאוד אוהב כשזה קורה. אוקיי, חזרנו? מה, נעלמת? כן. מה, איבדתי אותך במה שיר עושה. או, דברים זזו. שיר עושה, צ'י, דיסנגייג', מבלבלת את האויב, היא עם ההייסטאק שלכם. עם האקשן שלה, היא מחליטה להטיל פה לחש נפלא, שהיא נזכרה שהוא קיים כשהיא הביאה, כשהיא עשתה אפצ'י. אפצ'י. בוא נראה אם כשאני שולח את זה, ישלח את זה נורמלי. Storm Sphere, 20 foot radius. כן, הם עושים strength save. Each creature when it appears makes a strength saving throw, bludgeoning damage, difficult terrain, ובונוס אקשן to cause a bolt of lightning. כן, אז תן להם את ה-saving throw. רגע. Too close. אני בודק אם זה פועל הקאסט, ואני פשוט רוצה לתת את המתקפה על האחד שנראה לי יותר פצוע משניהם. שנייה, אולי אני יכול לתקן את הקטע הזה עם ה... איטויס? כן, שם, לא, כן, שם. אמור לעבוד. אתה יכול טיפ-טיפה למעלה, אחד למעלה. משהו מוזר. כן, הנה, זה עושה את זה כראוי. אני רוצה לעשות את המתקפה על זה הפצוע יותר שיהיה מבינים. על מי שמה? על האחד שיהיה פצוע יותר. אם אחד מהם נפצע, אז אחד מהם. לא, אף אחד, עוד לא עשיתם כלום לאף אחד. לא, when the spear appears. כתוב. כן. אבל שניהם בריאים, שניהם בריאים, אז נבחר אחד מהם. לא, הבלאג'ה, הסטאר סייבינג פה. סטרנג סייבינג פה. כן, אני מחכה לזה, לראות. זה הכל או כלום. אז הנה, אז אחד נכשל, חטף 6, והוא חוטף למתקפה של 21, 16 lightning damage. רגע, זה סטרנג סייב או נזק? כן, אין חצי. אין חצי. ואז השני חוטף את הנזק, ואז הוא חוטף עוד lightning. כן. אני חושב שזה דחש אמור להיות לדרואיד. אני נוטה להסכים איתך. אני מאוד... תוסיף לי אותו לרשימת נחשים אז? אני לא יכול, אתה צריך להוסיף אותו כפית או משהו. והיא ממשיכה לזוז,
שזה עוד 15, 40. עוד אני... רגע, ההייסט מכפילה גם את המהירות של המטאטה? לא. המטאטה הוא חפש קסום נפרד. אז היא מסיימת פה. את התנועה שלה. אוקיי. היו? היא צועקת, אל תיכנסו לסערה, צועקת לאחור. אוקיי, אז כמו שאני הצעתי, אנחנו נקשיב לי just fireball. הייתה מלודי, הייתה שם מלודי, אבל לא נורא. כן, גלגל של מלודי. אני חושב שהשארתי מאחור. גלגל של מלודי. היא לא תשרוד בכל מקרה. אף דמג' לא יעזור למלודי, אבל. כן, היא לא תשרוד בכל מקרה. אוקיי, נראה לי שהם נכשלו. כן, אין להם שוב רזיסטנס לדבר הזה, נכון? מה למה? למה היא נעמדת כאן באמצע דרך? למה אתה לא אומר כלום כשאתה יכול שנים לפני כשאתה מתכנן את זה להודיע בקשר המופי? הוא אמר, אני חושב. רגע, א' כן, ב' זה, אתה לב! טוב, לא נורא. אתה יודע איפה מלודי נמצאת, ערן לא מראה לי איפה, הוא לא אומר לי שום מידע שהיא מספקת לי באופן טבעי. נכון. כי זה פעולה. אלא אם כן, אתה נותן איזשהם הוראות. התקשורת זה פעולה. זה שאני אומר לך שמלודי יש לה פקודה פשוטה, אם את מזהה משהו תגידי. הפמיליאר הוא שלכם. אם אתה רוצה משהו מהפמיליאר אז תגיד. בית. הוא מתאים מתוך דארקנס, אז גם אם הפמיליה מספיק אינטליגנטי לבוא לחטוף, אני הולך לחטוף כדור אש, הוא לא רואה את זה מגיע. זה יותר ככה כדור של חושך, ואז מין בולט קטן של אנרגיה דומה, פופ, ואז ככה מסתכלת על זה, אוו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 
רגע. אמרתי לך גם פעם קודם. יש כאן בעיות טכניות. הוא לא שומע. שנייה, גם צריך לדעת את האוזניות שלי, אני בקושי שומע משהו. תחכה עד שהוא ישמע. לא, בוא נעשה נקודות. תגיד לפני. במשך בערך דקה וחצי הוא מנסה למקם את הכדור אש. יופי יואל, מי מנסה את זה? אתה בשביל? נכון. אוי, תזיז את הפטע מעצבן שלך, אני יכול לראות כדור אש. אתה לא יכול לבוא ולהתלונן אחר כך שהעוקץ חוטף קול אוף קול. אוקיי? אתה לא יכול להתלונן על זה שעוקץ חוטף אלדריץ' בלאסט. כאילו... Oh, it's becoming personal. תודיע לפני. נתקש לי לבן שאני אזכיר לו את הפקודה של שיר. האמת שאני לא שמתי לב לזה בכלל. לא שמתי לב לדבר הקטן הזה. הבעיה, אתה לא שם, כאילו זה כל כך... קטן. בשטח שאתה לא רואה את זה. כן. נראיתה כתוב 2, זה אומר 20 פיט, נכון? כן, נראיתה 20 פיט באוויר, למה? הוא לא שם את זה ישר מתקתיה? כי אם לא היא כנראה שורדת. זה לא אשפיק. זה לא אשפיק. זה קוטר של 20. אז לא. היא הייתה די באמצע, כן, זה קוטר של 20. לא קוטר, רדיוס. רדיוס, כן. נו. כן, טוב. לא יודע, לא ראיתי את זה כבר, אני מאבד קצת באנושיות שלי ולא אכפת לי מי... אוקיי. איף דר וור כזה. שט. מה שאני חושב את זה, שיר זה כזה. מילוני, האם את רואה אותם? רואה אותם? אוקיי. קיירו סיים? כאילו, זה... נתת נטישה פה. בעיקרון... כמה קרוב היה המרכז של הפיירבול עליה? בבא! בדיוק בא! תגיד לי כמה! מתפתח? חמישה פיט ממנה! אוקיי,
קיירוס יהיה, נכון? כן. טוב. לא, היא מחוץ לטווח, כי היא נמצאת 20.6 פיט משם. היא טייני. אוקיי, השלב הזה... רן. מה? אני רוצה להזכיר את הפקודה של שיר למלודי, שגם זה היה מפגש קודם, את רואה משהו? תגידי. אתה לא יכול לצפות ממני לזכור את כל הזמן. She's dead. She's dead. היא ראתה משהו, אבל בין לראות משהו לבין להספיק לדווח, זה שני דברים שונים. לא, בסדר, לא, לדווח זה... לדווח זה עניין אחר. לדווח זה עניין אחר. אוקיי, המינוטאור הזה לוקח כמה צעדים לאחור ואז רץ. אני תוקף אותו, אם הוא זז אני תוקף אותו. הוא עמד, הוא עמד פה, אתה לא היית שם. נכון, יש לזה משהו. הוא לוקח כמה צעדים לאחור ואז רץ לתוך החשיכה בניגוח ומנסה לפגוע נראה במידנייט עם גור אטאק. 15 לא פוגע. 15 לא פוגע? מה? AC 15 לא פוגע. ה-AC הוא 15. מה ה-AC של... אז זה 27 פירסינג. מה יש לך היום? מאיפה פלוס 20? אני רואה 16. זה הפעם השנייה שאתה מוסיף לי 20 על משהו. את הצ'ארג' אני מגלגל בחוץ. וסטרינג סייבינג תרו. סטרינג סייבינג תרו? של אנקילוסאו. שתים עשרה נכשל ומידנייט פשוט מועפת 10 פיט לאחור, נתקעת בקיר ולא יכולה לעשות יותר מדי. יותר גדול ממנה אבל שיהיה. אוקיי, ואז גם המינוטר הזה לוקח כמה צעדים לאחור ורץ קדימה עד שהוא נתקע במידנייט. למה כולם אוהבים להתקע במידנייט? כי היא שם והיא גדולה. שיהיה זה מידשיל, זה התפקיד שלה. אז הוא כזה נתקע חצי עקום והקרן קרן חורקת על חתיכות שריון. כן, הוא יזוז לפה וירביס לאברוס. ירוץ וינגח את אברוס. חצר לא הפגע אני מניח. וזה יכול לעשות ככה, וגם לנגוח את אברוס. התקיפות הקודמות לא פגעו במידנייט, אבל שיהיה. מיונטאורים מעסיקים את האנשים שם. פשוט יש לה קלוק אוף דיספלייסמנט. אבל הקלוק אוף דיספלייסמנט... אף אחד מהתקיפות הקודמות לא פגע, אבל שיהיה. אוקיי. קלוק אוף דיספלייסמנט על הקינוזאורוס? לא, היא הייתה מידנייט. כן, אבל קלוק אוף דיספלייסמנט על אנקילוזאורוס? לא, כשהיא הייתה... על אנקילוזאורוס פוגע, על מידנייט לא. אוקיי, אז הוא יזוז לפה, והוא יזוז לפה, ואני חושב... אנחנו עושים משהו בתחילת התור, או שרק אם הם מסיימים את התור? רק אם הם מסיימים את התור. זה הרבה יותר טוב. זה דיפיקולט טריין. כן, זה עדיין דיפיקולט טריין. דיפיקל טרעין העיגול שם יואל. שלוש. מה? יש לך שם 40 פיט של דיפיקל טרעין. איפה? בקף שציירת הלבן. תתמודדו עם מה שאתם מתמודדים קדימה. לא, הייתי, אתה בדיוק ספרת ואירן סמכת. לא, לא, אני פשוט סופר את הנזק של הגרזן. תור מידנייט. מידנייט תזוז 1, 2 לפה. איך שהיא רואה אחד מהם לפחות, ותתקוף את היותר בריא, כי את
פחות בריא אני לא רואה. טייל. זה יפגע, 18 בלודג'נינג וסטרנגת'. מה קורה? היא תישאר שם, כאילו החושך לא עוזר נגד הגור אטק מסתבר. אבל מה ה... הוא עדיין מתקיף בחיסרון, אבל אבל מידת רואה אותו? מה עושה אם הוא נכשל בסטרנגת' סייבינג ת'רו? הוא פרון. אוקיי. אברוס. כן. טוב. This is fun. Fun. למה יש לי עדיין את סנדינג? צריך לראות את זה. כן. בסדר, יאללה, נו, נלך על אסטרטגיית שחר. מה זה אסטרטגיית שחר? Fireball. If in doubt, fireball. If not in doubt, fireball. איפה פיירבול? אני שנייה לוקח את הסימון. אל תזיז את שלי, כי שלי זה גח השפעי. רגע. אתה מבין אם הוא מגלגל 8 עד 6, אני מגלגל 10 עד 6, הוא עדיין מגלגל יותר מודל. כי הוא לא רוצח פמיליה רירים של אחרים שהוא לא רוצה אותם. זה טיפה כדי שהם שניהם יהיו, אבל זה כאילו הטווח. קיירו, מידנייט עומד לך בקשר. נראה לי שהפנט של שיר הייתה שם, ואתה יכול לדפוק אלדריץ' בלאסט אחד לכל אחד? אני יכול. הוא יכול להחליט, כן. אוקיי. האלמט כואב לו מאוד, והוא לא אוהב אותך. מי נותר מספר 1? מי נותר מספר 2? שני נכשלים ונשרפים מאוד. Burn, bitch, burn! אוקיי, האלמט הזה מגיח מעבר לפינה, יורש שתי יריות לכיוון אנקילוזאורוס וחוזר לאחור. הוא ניגש לפה ואז מנסה לתפוס את אברוס ביד אחת. 19, אני מניח שלא. ואז עם הלונג סורד שלו. גרייט אקס על אברוס. המצלמה שלה לא נתקע. לא, זה עובד. אבל אברוס התחיל לרקוד, אז זה לא פגע. אבל זה 24, אלא אם כן הוא שם שילד. אני חושב שהוא שם שילד, זה רק שילד, לא? שמתי שילד. עוד אלמט מגיח מפה מאפלה ויורה שניים בנקילוזאורוס. שלוש עשרה, לא פוגע,
גם אם יש לי סמי קאבר מהמינוטאור, הוא לא עוזר לי. אוקיי, ושיר. שיר תעשה מה שנקרא דיסנגייג' עם האקשן הנוסף מהדוג' מההייסט. וואו. היא תעוף ישירות מעל המינוטאור שהוא 10 פיט, נכון? כן. אז היא תעוף 15 ואחד הצידה, זה 20 תנועה. טיימר לחץ פה אחד, אבל זה 15. וכשהיא מעליו, כדי שלא יזוז לשום מקום, היא תזרוק ישירות מטה שני אלדריץ' בלאסט בתור אקשן. פצ'ום, פצ'ום. פצ'ום, פצ'ום. ככה, ומה שמסיים את תפקידו שם זה ערימת עצמות גדולה. יש לי שאלה אליך. כן. האם עוד עכשיו recently deceased בשביל הקורס אקספלוג'ן? כי עכשיו שמתי לב שזה אולי לא יפעל. זה לא יעבוד על מי שהיה undead. הוא כבר לא... not really a corpse anymore. ולא recently disease. אה, אוקיי, אפשר לשנות את זה? משהו רועד? זה אצלי. אירן, אפשר לשנות את זה או שאני אתקוע עם זה? את מה? את העניין, כי... את המה? את האקשן הזה. עשית את זה, הרגת משהו. סבבה. נקסט? זהו? לא רוצה להמשיך? לא, לא. תעשה וויקן אלדריץ' בלאסט אחד עליו, אחד עליו. זאת אומרת, אחד לכל כיוון. שזה... איפה אתה? איפה אתה? תצוק? מאחורי שיר, בגלל זה זזתי. כן, שם זה מאחורי שיר. אז האלמט... ואז היא עלתה ככה. האלמט מתחמק מהעירייה וזה פשוט עובר דרך השלט ולא פוגע בשום דבר. והיא תזוז את היא תזוז לפה כשהאברוס עדיין מאחוריה. היא תגיד, הוא לא שם. שים את האברוס מאחוריה. אמור להיות מאחוריה. אוקיי. קיירו. מאחורי, אמר. יאללה, אני אעשה מה שבידני ביקשה, אלדריץ' בלאסט 1 על 4 ו-1 על 3. בוא אני אראה אותם. אנחנו מניחים שהוא יחזור לפה עוד פעם, אנחנו פשוט צריכים להתגנב פעם הבאה. לא כן, זה לא משנה, זה מרסק את שניהם להרימת עצמות. שחר, תכניס אותי לחושך, תכניס אותי לחושך. כן, ואני מתקדם, ואני הולך לסיפור. סוף טור. לא משחק יותר. וזה... זה עדיין משחק, אז... הוא... ילך עד לפה וינגח את שיר מלמטה. היי? לא? תזכיר לי איך אתה מגיע ל-IC המגוחך הזה? אין בעיה. ארמור פלוס 1, דקסטריטי של 14 ושילד פלוס 1. מאוד מאוד יקר. יש לך גם הייסט. הייסט, נכון, זה 23. נכון, אתה צריך לתקן את זה להייסט. אוקיי, אז הוא לא מצליח לפגוע בשום דבר, ותור עוד בחור פה, גם מגיח, יורה פחות או יותר לאיפה שהיה אנקילוזרוס קודם. 17? הוא לא ראה איפה הייתי נמצא, מההתחלה, עכשיו אני בחושך. הוא ראה כי הוא יצא והסתכל קודם, והראה קודם. מי יש לך היום, כאילו?
אז 17 ל-16 דמג' והוא מתחבא שם אחורי הקיר. מידנייט. מידנייט זזה לפה. כואב לה, יורים עליה, והיא פשוט מסתתרת בחושך, אומרת, הם לא רואים אותי, ואני נלמד להם. הוורלוק פשוט מסתכל על הדינוזאור שמתחבא מאחורה. כן, ככה, אתה למעלה מרחף על המטטה שלך עם רמה של חושך. דרך אגב, אתה לא יכול לרחף ב-30 פיט אם אתה רוצה להכניס גם את מידנייט לדבר הזה. כן, אני מניח שכן, שאלה זה פשוט לעשות. ואז הדינוזאור ככה... אתה רואה דינוזאור עושה ככה. אם אני עושה ככה, אז אם אני נעמד פה, אוקיי? כן. החושך הוא... מסתיר אותי, נכון? כן, הוא לא... מכיוון שקיירו מרחף, אז אתה רואה את הכדור מרחף גם, אבל אני חושב שזה מספיק בשביל ליצור לפחות חוצץ. אוקיי, אז מידנייט הולכת אחורה, ופשוט נצמדת לרצפה. ופרצל, עם הזנב. יוצא פרון, עם השריון שלה, וזהו. אברס. דדד. You want to toll the dead on the undead? אני רוצה לציין, הוא אמר the dead. זה הכל. אוקיי, אז wisdom save. No! מה? נכשלת. כן, אז הוא חוטף 6 נקרוטיק, שזה מספיק. ואתה רוצה ככה... ופשוט נופל לרצפה, נובל. החיה עשה לכל undead! אברוס לא חפץ בעיקרו של אף undead. יש שגידו הוא שונא undeadים. מי אמר דבר כזה? האלמט הזה יוצא החוצה, ואז יורש נחצים לאיפה שהייתה מידנייט וזה... קיירו רואה אותם ככה, פשוט עוברים דרך החושך ואז הוא חוזר אחורה. אתה שומע את מידה, אל תגלה להם, אל תגלה להם. תקשורת מוחית זה רגע משעשע. אני חושב שהם יודעים. שיר. ובדיליי מאוד מאוחר אתה שומע את מידה כאילו כואב לה. שירי מנסה לשלוח אותו לכיוון הזה עם האלדריץ' בלאס שלה ותראה עליו שני אלדריץ' בלאס. שתיים. רגע, זה סטורם פיר. זה לא אלדריץ' בלאס. זה הייתי גלגל שני סטורם פיר, אבל אין לה. אחד. שתיים. אוקיי, אז מעיף אותו אחורה. והוא יחטוף 15. בטוח שבקרוב... גלגלתי 11 מולו, כן, זה למה זה לא משנה. ותור קיירו. רגע! רגע, יש לך פרודקשן ויש לך... אוקיי. כן. שיר, מה שהיא עושה זה היא עפה לפה. היא עפה... כן, תנסה להישאר בקרוץ הטווח שלו. תעוף לפה 40. תגיד לו, לא, אתה צריך עוד אחד. ועכשיו זה כן יהיה הגלגול על הפול. 20 לפגיעה, 16 לייטנינג. אני רואה, הוא בטווח. הוא בטווח, כן, הוא פחות מ-60 פיט מהמרכז. אוקיי. 20 לפגיעה, 16 לייטנינג. אז אתה פשוט... בולט אוף לייטנינג יוצא מהכדור, מחשמל את עצמות על התרעות כזה... נופל את הרמת עצמות מפוחמת. מי ידע שהיה יכול להגיע רעיון כזה טוב מאפצ'י? היא עושה עוד 10 פיט לפה והיא עושה דאש עם ה-haste action שלו וזה 30 לפה והיא אומרת הוא גם לא פה ואז את ה-20 האחרונים והיא סיימה את תורה נכון, נחמד שלנו ברח תור קיירו
אני פשוט אומר בצורת המוחית, מידנייט, את צריכה לצאת מזה ולעזור לחברה האחרים, ואני מתחיל לעוף לכיוון ההוא. שירו מדיע, ניקינו את מי שאמור להיות פה, תמצאו את הקוסם שנעלם. ברגע שקיירו עובר מול הפתח של המערה, הוא חוטף, יורים, נורא לו כיוון שני חצים. לונגבואו, לונגבואו. כן. והם לא פוגעים. בוא נראה, אני חושב שיש לי, יש, האם מהמקום הזה, לא, בוא נתקדם. לא, אתה צריך לקדם אותת. אוקיי, מכאן אני כבר יש לי קו ישיר אליו. כן, אבל יש לו קו. יש קו. אוקיי, אוקיי, אז אני אתקדם, אז אני אמשיך להתקדם. יש לי 50 פיט, אז אני יכול לעשות לעצמי להתקדם עד לכאן, וכאן אני כבר, כאן כבר אין לו קו? לא, כאן אין קו. יופי, מעולה, פיו פיו. מדף פקר. קיירו מאוד כועס על משהו. לא, אני סוף סוף מרוצה מזה שאני יכול לקלל את השיט. יאללה, אדוונטג'. פיו, פיו. רגע שנייה, שאני צריך לגלגל אותו עוד פעם. תפסיקו כמובן. אני איך לגלגל מקלל שחר. שני אחדים באדוונטג', כן. כן, זה מדהים. סניק האדוונטג'. אתה לא הראשון ואתה לא האחרון, אל תדאג. ממש. טוב, אז עדיין הראשון אני מניח פוגע. אוקיי. וזהו. And I'm chilling there. מישהו יודע איזה אקשן עולה לי לחזור לצורה הטבעית שלי? כי אני לא מוצא את זה. אני חושב שזה בונוס אקשן. לא, אני חושב שזה מיוחד למון דרויד. כן, מון. הוא לשנות צורה בבונוס. אני יכול לשנות צורה בבונוס אקשן, אבל לחזור לצורה שלי אני לא מוצא כמה זה עולה. You can revert to your normal form earlier by using a bonus action on your turn. בונוס אקשן. אוקיי, זה מה שאני עושה. אז האלמד השני רץ לתוך החשיכה של קיירוס ונעמד מתחתיו. נעמים תחתיו ואתה רואה אותו מנסה לקפוץ כדי להגיע אליך. לא. שיש כזה חרק על התקרה ואתה כאילו עם זה. כן, אז הוא רץ וככה שם רגל אחת על הקיר, קופץ ופשוט ככה נתלה לך על המטאטה. באמת, הוא הצליח? כן. נהדר. הוא קופץ 10 פיט? כן, אוקיי. עם קצת עזרה, כן. סבבה. מידנייט. מידנייט הזו, סליחה, רגע, כמה פאקינג... אני פשוט משדר לכם בראש, יש לי נושא... יש לי טרמפיסט לא רצוי על המצטר. תכניס אותו לסערה. תכניס אותו לסערה, כן. פה 30 פיט? חוטף חץ או משהו? לא. הוא כבר השתמש בריאקשן. אוקיי, אקשן. אקשן. I don't know. Ah, it's in your action. What a great idea. I don't know. Kill them all. Just kill them. Yes. Killing Meji. Killing Meji. Get on with the killing. Then kill some more. מה זה אומר? למה? מה? למה? מה הקשר? Wrath of Nature. מה זה Wrath of Nature? זה בונוס אקשן להטיל, יואל? מה? רגע, שנייה, משהו? אני לא מוכרח להגיד. מה זה Wrath of Nature? זה לחש. זה לחש. אני לא רואה טוב רשימה של מידנייט. לא, עזוב. אוקיי. Shouldn't you be in your normal form to do that? כן, כן, עזוב. אני פשוט לא מרוכז, מצטער. אוקיי. בונוס אקשן היא הופכת לעצמה חזרה, כי... אז פוף עם קלוזרוס, ו... פוף מידנייט. מידנייט? אין לי 60, יש לי
כי הגרזן לא פגע? זה בונוס אקשן? זה מובמנט? ועוד מובמנט אני נכנסת לתוך החושך לפה. אוקיי, מינט לא רואה כלום בחושך? כן. לא רב רוס. No action? מה? אני לא רואה כלום. אתה רואה פה. לא, אני לא רואה את ה... את ה... אני רואה איפה. אתה רואה שם... לא רואה אויבים, איזה ככה. אתה רואה שם מה שנראה כמו... זה מערה בגובה של הסופית. יש מנורה דולקת עדיין על השולחן שם, ושולחן שיש בו כל מיני מכשירי כתיבה, ספרים, ומין מיטה נפתחת מתקפלת כזאת בצד אחד. ספרים? טוב, הם כבר מטפלים בזה, אז אני ארד שנייה מהמטטש. תסתכל על השולחן. זה מה שאמרתי שיש עליו. עוד משהו? רגע סם. הלו? עוד משהו? שואלים אותך. אמרתי, אני הולך לשם ואני מחפש על השולחן. אוקיי. מלאים מעניינים. אתה מרים ספר שנקרא Brani's Parchment of Pyrokinesis. זה ספר מלוחות עץ. קול. אתה יכול לרשום לי דרך? לא מלוחות. ארוך ועץ. הוא קטן. אתה צ'ק. נהדר. אוקיי. וזהו אני. הווייט פה יורש שניים לכיוון קיירו. ואז הוא הולך קצת אחורה ומסתלק משם. הוא יורך עצים? כן. אני סנטינל, אני לא רואה אותו, אבל סנטינל. אז אתה ככה לא מגיע לשום מקום. אוקיי, או שיר? שיר זזה לפה 40 פיט. נראית לו פיירו, אמרתי לך להכניס אותם לסערה, ואז אתה עושה הייסט אקשן דאש. עדיין זה לא היה אקש... טוב שבל. תנסה לזוז לכאן ו... היא יכול להסתדר מעליו כדי לדחוף אותו לפה? לא, לא כרגע. לא מעליו? לא. לא יש לו עוד מובמנט? זאת אומרת, יכול להיות מעליו, אבל זה לא ידחוף את הפנימה. תראה, קיירו! קיירו, אני צריכה שתדחוף אותו לתוך העיגול. והיא דופקת על הפני אלדריש בלאסט. חשבתי שאת כועסת על קיירו, לא חשבתי שאת כל כך כועסת על קיירו. שתיים. כן, שניהם פוגעים. 23. מידנייט, אבל קיירו לא עשה כלום. יש לו עוד סופי תנועה. בסדר. אולי לא אצטרך את העזרה שלך קיירו. קיירו 18 לייטנינג לבחור הזה. או אני מניע... מתפחם? כן, זה פשוט... זה עושה פוף ונשאר רק צל מפוחם על הקיר. אני רוצה רק להסביר, אם היא מצביעה את השרביט שלה, מעיפה אותו לאחור, אומר אחרי זה לידו, מסתכלת עליו, מסתכלת קדימה, ואז קרד ברק מגיע מאחוריה. בואים... אוקיי. מסתכלת כזה על מידנייט.
אה, רגע, מידנט, בטח מה, אני רואה אותי מסתכלת עליי, אוף. אני מנסה, המטטה הזה לא יציב בנפשו, הוא לא רגיל שסכמים איתו אנשים. אוקיי, אז עם המובמנט אני נכנס כאן די נסערה, ומה שאני עושה אני רואה, ואלדריץ' בלאסט! אחרי שאני מגיע, כאילו למה לא? בוא נראה את זה, עד שתיים. אוקיי. מעל השערה. אני לא יודע, איפה השערה היא לא תופסת רדיס? היא רדיס של 20, זה לא צילינדר, זה כדור. זה כדור. שנייה. אוקיי, ואם אני אהיה סופית למעלה, אז כאילו לא... אתה יכול להיות מעל. אתה אמור להיות מעל. אתה יורה פעם אחת, הוא עוזב יד אחת, אבל ככה עדיין מדלדל ביד שנייה, ואתה יורה בו עוד פעם, והוא פשוט ממשיך להחזיק. הוא לא עונדיר, זה רד לי מהמטטה! ואז הוא פשוט ככה, ואז הוא מרים את עצמו, שם רגל אחת למטטה, ושולח לך יד לכיוונך. אוקיי, דיסאדוונטג' כרגיל. 18 פוגע? אז 11 נקרוטק. Very well, נקבל 11 נקרוטק. מידנייט. מידנייט הופך להקרב. ג'יינט סקורפיון. יש ג'יינט סקורפיון? לא בטוקנים שלי, לא. סלטת אז פני טוקן של ג'יינט סקורפיון, נשלח אותו שוב. אני אחפש. תן לי רגע לארגן לך ג'יינט סקורפיון. אוקיי. דופליקייט. סקורפיון יש לו בליינד סייט 60, לא דארק ויז'ן 60. מידנייט, אוקיי, can be edited and controlled. מידנייט, סייב. יש לו את כל האקשנס שלו. רק תן לי סקורפיון נחמד יותר. I don't have a scorpion. So I'll use this one. וזה הוא large, נכון? כן. אוקיי. יש לו, מה החושים שלו אמרנו? בליינד סייט 60. זה החיה המועדפת להילחם עם קיירו באותו שטח. אוקיי. זה אמור להסתדר עכשיו. רק נשים את זה בספרייה שלך. יאי, ספרייה שלי. ופימפוסקופיון. אוקיי? הוא לא... הוא לא זכר שהוא סקורפיון. אחרי זה נמצא טוקן הרבה יותר טוב. פליז, זה הורבל. יש אחד שאתה שלחת. אתה כמו קרטון. יומד, יש אחד שאתה שלחת. כן, כן, אני אחפש אותו. אני מגיע לפה, בכלל שאני אני, ועושה מולטי אטאק, כן יכול. מטרי אטאקס, קלו אחד. לא פוגע, זה סנאפ. באדוונטג' כי הוא לא רואה אותי, אני רואה אותו. כן. אז אני אתגלגל על אותו אחד שוב. 16? פוגע. אם אני פוגע,
Bludgeoning damage and the target is grappled. DC 12. לבריחה. לסקייפ, כן? הוא כבר גרפל. אוקיי, אז תפסת לו ברגל עם צוות אחד. עכשיו שאומר, יש עכשיו שרשרת של אנשים. יש את קרב במטטה, יש אותו ויש את הקרב סטינג, סטינג לא פוגע. רגע, אין לך שתי קלוס ואז סטינג? נכון, יחסר לי קלוס. כן, אמרת שלוש התקפות. זה 19 עוד שלו. זה פוגע. אז שתי הרגליים שלו ככה... טכניקלי, אם תפסתי אותו בשניים, הוא לא פינג כי הוא גרפל ועוד פעם גרפל? לא, הוא גרפל. גרפל פעמיים, אבל... כן. אבורס. יואל, לך תשאר, תפיל אותו לכדור. מה? תפיל אותו לכדור שערה. אני יכול למשוך אותו לתוך הכדור? רגע, גם קיירו וגם עקרונית הסקורפיון סיימו תורם שם. השאלה, אבל הם 10 פיט באוויר וזה רדיוס של 20. מהמרכז. אם הווייט בפנים, אז גם הוא בפנים. חושב ששניהם מחוץ לזה אמרת. והסקורפיון נמצא על הגבול שם בפנים, הוא מחזיק אותו. אז שניהם, כן. יאללה. אני מחזיק אותו בתוך העיגול הזה. ועם מה? אז הוא גם יחטוף את השערה. אבל זה בסוף תור. אז שניכם סטרנג סייב. מה הדיסי של זה? הוא 16. והנזק הוא 6 אם נכשלים. אם מצליחים זה כלום. אז מינה לא חטפת כלום. וקיירו? כן. קיירו, אני מושך את שלושתנו פנימה. זה פעם אחרי שאני מקשיב לתוכנות. היא אמרה לך לשים אותו מעל השערה. רגע, אם אני מושך אותו, לא צריך סטרנג צ'ק להחזיק את קיירו? כי אני תכלס מושך אותו? זה, אנחנו נפרש את זה עוד מעט. קיירו חוטף עוד 6 בלאג'נינג דאמג' ייי לא רב רוס אתה מאבד ריכוז כן, צריך לזרוק קונסנטריישן על הדארקנס רגע משני נזק יוריד לקונסנטריישן זה יהיה מצחיק באמת שכן זה איפה זה לוודא שאין לי פיצ'ר כאן של מה שאני חושב זה מדיקל בלאג'נינג אם יש לך רזיסטנס לרגולר לא, אנחנו רציתי לראות אם יש לי וורקאסטר ולא, אין כאילו וורקאסטר אז אני אזרוק את זה רגיל אבל יש לו! אלרט! אוקיי, אתה בסדר אני בסדר And this alertness was enough אברוס כן אברוס המשיך לחפש על השולחן, לראות אם יש עוד דברים מעניינים לא, זה מה שאתה מוצא שם אוקיי, ואז הולך למיטה לחפש אוקיי, זה מיטה ממש פשוטה, במבט וגם בחקירה טיפה יותר עמוקה אתה רואה שפשוט זה משטח קש מרופד על מקלות שיר קיירו, תפסיק עם החשיכה בבקשה למה? כי אני רוצה לפסל אותו כבר אהבתי שמידנייט היא המקור ראייה שלי ולא הקרב כן אני מזיז את מידנייט עכשיו אני לא רואה כלום אבל הקרב קונטרול לא מפסיק עם החשיכה הקרב סליחה, הלסייט איך עכשיו? תנק יו טוב, אז שיר אפה כזה קרוב היא מניחה כזה את המטה שלה על קיירו אומרת רגע זה אויב, נכון קיירו? ועושה לו פוק עם המטה שלה, נכון? כן קיירו? אני בראש אומר לך לא, חתיכת נעל היא עכשיו מניחה את זה על הרגל שלו, זה אויב? כאילו, אני פשוט מעיף לך תן לו סתירה כן אויב קיירו ואז היא פשוט תעוף מעל הבחור הזה, תנסה לדחוף אותו לאדמה עם שני אנדריץ' בלאסט בחיסרון לא, רגיל, לא חיסרון רגיל! רגיל, אומרת עד את הזוז לפה ו... טוב
בסדר. אוף. אני אנסה לעשות את זה בעיניים עצומות, וזה יהיה רגיל. הוא עדיין ממשיך להחזיק. יא, שחר, אם הוא היה, אם לא היה את החשיכה, הוא היה נפגע באדוונטג'. נסתור הספיר. אתה גרמת לכך שהוא ישרוד. אתה אשם. זה הכל קיירו. זה הכל קיירו. תמיד זה רק קיירו, תמיד אשם הוא קצ'ר. תמיד, תמיד, תמיד באשם הוא קיירו. רגע, רגע, לפני שהיא זדה לאחור, כשהיא פה, היא תשתמש, כשהיא מעליו, היא תפעק לו בראש למטה. אקשן שב. אוקיי, אתלטיקס. תבעט לו בראש. בוינג, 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 בוינג. זה, את באמת ככה מועכת אותו, פחיק, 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 וכזה, אבל זה לא נראה כאילו זה מזיז מעבר לזה. ואז היא זזה חזרה לפה. וואו, כמו איזה דאג'ס, אחד שיש פה. מה קיירו עושה? Never, he will never give up, never give in. כן, הוא אומר, תראה, זה עם המצצה שבשני, והוא מכוון את המטה ממש לפנים שלו, ושני הדריץ' פלאסט. אוקיי. זה רגיל, אבל אין חרור כסף. אין לו אדוונטג' על זה שהוא, השני גרפל? לא, הוא גרפל זה משהו לא זז, אתה מחזיק אותו. הבעיה שלי... הבעיה שלי זה שיש לי דיסאדוונטג' כי הוא קרוב אליי בריינג' זה פשוט רגיל. הראשון פוגע מספיק כוח ובוא נראה. אגב כשאני פוגע הוא גם טף, הוא is pushed 10 feet. בגלל זה אני מגלגל סטרנג סייבס. כן. כאילו... נראה לי שכנראה זה חזק מדי מבחינתו שזה אוטומטי תמיד. אני מרגיש מרומה. אם אתה יורה במישהו שכל מה שהוא מחזיק אותו זה החיכוך עם הרצפה, אין בעיה, זה פשוט מיד מעיף אותו. אם אתה מחזיק עם מישהו שממש מתנגד, יש התנגדות. אני חושב שזה היה מזוז לו גם את המטטרן, אבל זה אני. אני משער שהוא מנסה להחזיק את עצמו באוויר. בכל מקרה... אתם מנסים בעצם לתאר את החתול שנופל על ארבע עם לחם עם חמאה עליו? כן, כן. בעיקרון, אני מביא את ההצלה לקיירו לשלוט במטטה, לא לבחור, ואם הבחור היה מצליח בשלו. זה לא קשור, אבל זה פוגע מעיף אותו, זה לא ש... הוא מחזיק את המטטה, אתה מעיף את מישהו שמחזיק את המטטה. הוא עם יד אחת... הוא עם יד אחת, מחזיק את המטטה, ואז... Nope, Sentinel. Nope. לא, זאת אומרת שאתה יכול להתקיף. זאת אומרת שאתה יכול להתקיף, לא? אתה יכול להתקיף פשוט. בסדר, הוא קודם יעשה את זה על קיירו. רגע, אני בסדר ההתקפה. אוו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 ו
18 פוגע, 10 נקרוטיק. זה מחטיא, אבל הוא יגלגל את הסטרנג סייב של סוף תורו ויקשל. שתי שש למים! יד למטה! פאמלד בי הייל. אוי, תקלה על המסדה לנצח, אני אומר לך מה לפחות ככה. מידנייט כל כך שומרת את היד שלו, שמדי פעם באמצע קרב עוד תוך כדי טיולי תתפוס לו את היד על המטטה. את היד. אברוס. עכשיו המטטה שלך נהיה סנטיינט והוא מטיל פיינד פמיליאר לקרולים קלוב, זה היד של המטטה. אוקיי, אברוס. יש מנורה על השולחן, נכון? כן. טוב, אני אעשה את זה אבל אחר כך. אני הולך לפה. עוד אקשן לפה, מסתכל. איזה יופי. אני פתומת שם ומחכה וכזה. אוקיי, יפה לכם חבר'ה. לא רואה כלום, אני לא יכול להטיל כלום. פיירבול, פיירבול. שקל שיר. אוקיי. עם אקשן שאין לי שיר שיר תבוא לעצור את אותו סיפור הוא תקף, שיר תקפה, קיינו תקף, אני לא באינישיטיב מה? אני לפני שיר לא, אתה לפני אברוס נכון שיר תקפה,
אז תוכה, בוא נגיד תוכה אחר. לא, בלי, אני אחרי הקשת. היה צריך להיות תוכה. כן. אתה יודע, יואל, אתה צריך לשקרר לו כדי לתקוף איתו, אתה בדראפל עם שניהם. כן. למה, אני סוגר, כאילו. כן, כן, זה לגיטימי. אוקיי, אז. קלו אחד, קלו שני, זה. אוקיי, אז. זה באדוונטג'. זה באדוונטג'. טוב. 16 פוגע. פוגע? איך אתה קורא את הדבר הזה לגזרים עם הקלו שלך? אני תופס יד אחד, תופס יד שנייה ופשוט פרק. כאילו, הוא תופס יד אחד, תופס יד שנייה, מתחיל למתוח, ואז אתה רואה את העוקץ פשוט נכנס במות שדרה, כי הוא לא יכול לבוא לדבר. פרק! אוקיי. ואז אני תופס את הידיים ומתחיל לזרוק אותם על שיר. אוקיי. שיר זורק את שיר. שיר זורק את שיר אומר, לא מצאנו עדיין את הקוסם, ומישהו החליט להעיף פה את החברה שלי שיכולה לראות דברים בפעירים. אז אני הולכת לחפש אותו. אני משתמש בסנטינל לתפוס את המטאטה. אתה רוצה לתפוס את המטאטה? אוקיי, גלגל קלו. תעשה... הייתי מאוד גבוה. לא, לא. יופי. תזוז עוד 15 לפה. רגע, לחש ממשיך להיות פה? כן. כן. תגיד, רגע. בידנייט, את רואה ככה דברים בלתי נראים עם הצורה שלה? אני זז, כי אני לא אשאר בתוך הדבר הזה אם אין שום דבר. לא, היא שואלת. כן, בתוכה תזוז. בלתי נראים עם הצורה שלה? זה היה תורי. הרגתי אותו, יהיה שימום. אוקיי, הבנתי. שואלת, עם הצורה של מין, היא רואה דברים בלתי נראים שהיא שואלת? היא מרגישה. אני לא רואה שום דבר אינטליגנטי בסביבה שלי. אוקיי, סבבה, שיר מבטל את הריכוז הזה. אני לא שם כדי למחוק כי שיר זזה. ושיר, תעשה... היא תעשה דש עם ה... איך קוראים לזה אקשן? עם ההייסט אקשן? עם האקשן הרגיל שלה היא תנסה לחפש את הקוסם פה ואז היא תמשיך לתרי זה עם הדש למטה כדי להמשיך לחפש אותו. אוקיי. אז אני אגלגל לך פרספשן. איפה היא מסיימת את התורה? את תורה היא מסיימת בחיפוש... פה. כאילו היא עוברת דרך החדר, מסתכלת בו עם ההייסט ועוברת לכאן לחפש אותו ממשיכה. היא תחטוף שני חצים. אוקיי. היא תגיד, היי, מצאתי אותם! אוקיי, סבבה. למה באמת תגלגל פרספשן? כי הוא כן מתחבא, אז אם זה... אם זה ביתרון או לא, אז אתה לא ממנצח את מי. שחר. כנראה יהיה לילה רועש, אם אתה רוצה להודיע להורים. ערן, גם בגלל שאמרתי שהיא מנסה לי לחפש את הקוסם, אני אגלגל את זה עם היסטריישן. ויסגרו את הדלת של הממד. אוקיי, בסדר. אתה חושב? רגע, הולכים לראות עלינו? כנראה שכן. זה מה שקיבלתי אצלי בתקשורת אצלי. אוקיי, אז השני זה היה ב-26, אני חושב שגם שיל לא יעזור. השני על 26? לא רק הראשון היה ביתרון? שניהם? לא, רק הראשון ביתרון, אז זה 22. אז אוקיי, סבבה. אז הוא פספס, וזה היה האקשן שלה לחפש. בונוס אקשן, יש לה משהו נחמד? יש לה כמה דברים. טוב, פונוס אקשן תתיר עצמה ארמור אופה גטיס ברמה רביעית כי הגיע הזמן להתייחס להגן טיפה. אז אני מעדכן את זה פה. קיירו, בוא נתפוס אותו, בוא נתפוס אותו. קיירו. אוקיי, ראיתי את שיר הולכת לכיוון הזה, נכון?
רגע, ניחה וזה. יש שם איפשהו. היא עשתה את כל הסיבוב, אבל אני משער שאפשר לעשות את זה, כאילו. אני לא רואה את זה, אבל אני משער. לא. אין מעבר? לא, אין שם מעבר. אתה תמיד יכול לשאול את שירי, תגיד לך, המעבר היחיד החוץ הזה, מאיפה שהלכתי. טוב, כסר אז מובמנט ובונוס אקסום שבגיע לכאן. איזה מצוין ששלחתי אותך, עכשיו אני לא אבזבז את המוקמן שלי לשם. אני אוהב שאתם הולכים לבדוק את הפדר ששיר ואברוס בקנו מקודם. באמת. אוקיי. זה מה שנשאלתי. מי די? מי די שמעת בקשר ומתחילה לסוס? עד לפה. גם היא הולכת, יופי, היא הולכת לסוס. לא, היא הולכת, נכון. יואו, אני חסר תועלת. מה? אתה אומר לי. היא אמרה. שנייה. ברגע שמידנייט דורכת פה, ברגע שהיא מניחה רגל אחת כאן, משהו על הרצפה פשוט ככה וזוהר ומין פשוט קונוס של אור ומאחוריה פשוט, מופיעה מתגשמת פשוט סלמנדרה גדולה וכחולה. לנץ'! אני לא זוכרת את המלכונת הזו. שיר אומרת שבחן אותה מקום מקודם. אוקיי, זה היה הסקורפיון, כן. מידנייט זו מלכונת חדשה, היא לא הייתה עם פני יומיים. אתמול, יומיים. שיר, shut the fuck up! זה לא טובה. רגע, זה טובה, אתה רק 40 מובמנט. אוקיי. כן, אוקיי. מפלצת. I will fuck up you with it. אין לי מושג מה זה. אז זה ברגיל. קלו, 22. פוגע. אסקייפ, 12. לא, זה רק בתורה, אני יכול לנסות את זה. 22 סטינג פלוס פויזן. אוקיי, זה 7 פירסינג ואז קונסטיטושן סייב. שמצליח. והצלחה לחצי או לכלום? זה כן. לכלום. אז ואז הקלו השנייה פשוט מעיף אותם הצידה. טוב אברוס. רגע שנייה, קונסטיטושן סייב, 12 טרו טייקינג, 20 פויזן דמג' און פייל סייב. און הלף אוף, חצי בהצלחה. אהה. זה 13. פויזן. גייז, דיס איז א ביסטי. ביסטי. I think this is a monstrosity, but okay. מה אברוס עושה? אברוס מסתכל על מידנייט ואומר, אני מבין שאתה במסך. אוקיי, שאני אעשה סלמנדרה קודם? סלמנדרה קודם. אז הסקורפיון מחזיק רגל אחת של הסלמנדרה בשפת אחת, אבל אז הסלמנדרה כזה ככה מסתכלת עליו, עוערת את הפה, אתה רואה מין חלל כחול כזה מסתובב בפנים והמצלמה לשנייה עושה זום אאוט דרך הסקורפיון מעבר לשיר ורואים את האלמץ ומסתכל מורד המסדרון והוא כזה הוא נצמד על כזה של קור ממלא את המסדרון. מה קורה של הצילינדר? אוף, נו, תגלגל כמו שצריך. קון יא, אני אגיד לו בגלל זה כמו שצריך. קונסטיטושן ארמור. איזה יפי, קונסייב. רגע, ככה. אז שיר... היא תשתמש באבזור באלמנט. אז 20 יורד ל-10, ו... מה עם סקורפיון? 21. אז גם מצליח חוטף 20 קולד דמג'. Yes. אני רוצה לתקן משהו באיך שהדבר הזה בנוי.
אוקיי. אברוס עדיין לא חזר? אברוס עוד לא חזר. אז הוא יזוז לכאן. היום פשוט אספתי את כל ה-heavy hitters עליי. הוא כאילו, הוא יוצא מהטווח של שיר? יש לה ריץ של 10? מה זה? יש לה ריץ של 10? לא, אני פשוט, הוא היה כאן לידה. נכון, היא שרפית באוויר. ולכן גיגלתי גם לונגבור בלי בעיות. איבדנו גם את שחר, בוא נעצור. אוקיי, אבל 23-27. אין הריאקשן, אז 23 פגע, 27 פגע, זה עשה לה 20 נזק, סבב. אוקיי, אלון מחובר פשוט לא נמצא, ושחר קרס מהמחשב לגמרי. שחר התנתק. קיבל מסך כחול של the blue screen of death. אז let's take 2 minutes, let's stay... Take 5. Take 5. Let's take 5. כלומר, ב-21-26. כן, הפסקת שירותים קצרה. אוקיי.
אילן, אני צריך עזרה עם המפלצת הזאת. אני יודע, התכנון היה להשתמש באקשן של האייס כדי לעשות לו גרפל ולקחת את הבחור למפלצת עצמה, יואל? זה היה התכנון. מזלח. אל תדאג, יש פתרון אחר. אני אשמח להיס דאר. אני יודע למה תשמח, לבידים. אל תדאג. יהיה אייס, תהיה כלבלבון חמוד. אייסט אני מוסיף עוד תקיפה אחת או את כל המולטי-אטאק? עוד תקיפה אחת, אתה צריך לקורא זאת. עוד זנב. כנראה שכן, זה עוד תקיפה הכי חזקה. כי אין לי יותר ווילד שייפס. זהו נראו. ואין לי נצח למצוא פה את הקוסם. משהו אומר שהוא יהיה בקומה הבאה כנראה. יש הרגשה ככה, כי עם בונוס אטאק הוא במקום אחר. כאילו עם דמנשן דור הוא 500 פיט, הוא יכול להיות בכל מקום. אלא אם כן, הוא היה שם כל הזמן הזה. אוקיי. אבל לא יהיה באותי אולי, היה אתם כשנרים טלפון לאלון? כן, מה קורה? אוקיי, תתקשר אליו. זה מה שהוא אמר, הוא כנראה ייעלם לרבע שעה? נכון, אמר בעשר. בעשר, אנחנו לא עשר. כן, אמר בעשר. כן, דלג עליו ורחוק בכל מקרה. כאילו, היה אמור להיות תורו לפני אסטלמנדה, ובינתיים כן, אין מה לעשות. רגע, הוא עדיין בבלייסונג, נכון? כן. לא, הוא לא נכנס לבלייסונג. אוקיי, אז אני חושב שמה שנעשה פשוט במקום התור שלו, אני אשתמש בתור שלו. ולשיר נשאר ארבע תורות שהוא מתרכז בהייס בשבילה. הוא כן עשה בלייסונג. הוא כן, הוא אמר שהוא רוקד. נכון, הוא רוקד. לכן יש לו 40 פיט תנועה, אז אם הוא זז לכאן זה 40, ואז לפה זה... להתקשר אליו רגע. כן, הוא יכול לעמוד פה מאחורי מאחורי גומחה בביטחון ב-80. אז זה התור של אברוס. אוקיי, סלמנדה עשתה את שלה. ווייט עשה את שלו. שיר. אוקיי. יואל, אני יודע על מה דיברנו? כן. אבל שיר גם יכולה לבטל את היכולת לעשות פעולות. כמו שצריך. גם טוב. כאילו... היא יכולה למנוע ממנו לעשות, לבחור move action או bonus action. אז זה נראה לי שימושי. אז שיר. תעוף. ופה 35. לא, לפה 30. היא תקרא לחברה שלה, למיסטי, לעזור לה, מיסטי, בואי! מיסטי, אני בוחרת בך! זה משעשע אותי תמיד שזה כזה קטן. בואו נגלגל למיסטי את האינישטיב שלה. מיסטי, אינישטיב. נורמל. מחשבים את הקולות של מיסטי ב... ושירת... תצביע על הסלמנדרה ותגיד לה כאב ראש ואתה תפיל אינטליג'נט סייב בחיסרון. אוקיי, המיינד פרס, יש לשאול הגבלה על כמות אינטליגנציה? לא שאני יודע. לא נראה ככה, אוקיי. אינטליג'נט סייב בחיסרון בבקשה? חמש. חמש, אז עשר פסייקיק דמג' ובתורה סלמנדרה יכולה לבחור או מובמנט או אקשן או בונוס אקשן, רק אחד מהם. אז זה מובן אקשן או בונוס אקשן, אוקיי. ועם ההייסט אקשן שלה היא תביא ליטופים למילה, תגיד לה כל הכבוד.
כי היא לא יכולה לעשות עם זה דוד. קיירו, מה התרומה שלך? אוקיי, ככה, קודם כל אני אשתמש באקשן שלי בשביל להטיל את המורפגטיס. בואו אני כבר אעשה את זה רגע אחד. בשבילך זה בדרגה 5, לא? לא, לא, אני מטיל אותו מהרישל פיצ'ר שלי, אז הוא ברמה 1. זה לא שטוב. האמת שאתה צודק. זה לא ברמה 1, אם אני זוכר. כן, כן, זה ברמה 2. נשמעת נכון. כן, כן. זה ברמה 2. ו... ואני אתקדם עם המובמנט שלי עד לאיפה ש... עד כאילו 50 פיט לכיוון הנכון הפעם. אוקיי, מה מיסטי עושה? מיסטי תעשה את מה שמיסטי תמיד עושה. תשתלט על העולם, לא תקוף את זה כי יש לה פאק טאק. סטרנק סייב ו-15... אוף, 15. מה קורה אם הוא נכשל? הוא פרון. בסדר. וואו. אני רואה כמה זה רלוונטי. אוקיי. קורביון. תעבור לפה. תוך כדי שהיא גוררת רגל אחת, אז אני די מסובב את היצור איתי. אוקיי. אוקיי. כאקשן קלוק לו ו... כן? הנה, מצאתי אותך קלו סטינג קלו אוקיי, ראיתי את הסטינג, הוא החטיא קלו פגע וקלו החטיא וכבונוס אקשן אני שורף לבל 5 ספל ומרפא את עצמי ב 5-8 בוא נראה 5-8 וואו, נייס, זה גלגול טוב. כן, זה יותר המקסימום. אני מופתע שיורד גלגול טוב, וואו. למה באמת כן, זה גלגול ממש טוב. אברוס, אתה איתנו, ברוך הבא. כן, apparently, אני פה. כן, אני, אוקיי, בוא נראה מה קורה פה. אוקיי, אני רואה... מה זה? זה סלמנדרה גדולה, בערך בגודל של של הקרב, יש לה 6 רגליים, והיא כולה כזאת, היא כנחלה לבנה. ה-21, הוא צריך... אסקייפ, ארטיס, כי כבר אני תופס אותו עם יד אחת, אז נשים לך זה. כמו כן, קל לך לראות שהקרב קצת מכוסה בשכבה של קרח. טוב, אני לא רוצה להשיח יותר מדי, אז אני פשוט עושה טול דה דד על סלמנדרה. וויזדום. טול דה סלמנדרה. זה כסף שאפשר לבטל את הצביר מתחתיה גם, כשאתה עושה. שירה אותה מופיע. אוקיי. מה? כסף שאני יכול לבטל? מה? זה כסף שאפשר לבטל? היא מצביעה מתחתיה על העיגול הכחול הזוהר. אני רוצה שאני אבטל את הכסף מתחתיה. היא שואלת אם אפשר, אם זה כסף שאפשרי לבטל, היא לא יודעת, היא שואלת את הבא. מידנייט מרימה שתי רגליים מתוך השמונה רגליים שלה של I don't know, כזה. אברוס גלגל ארקנה בחיסרון כי לא היית פה כדי לראות את הפועל. אתה פועל מיד מאוחר. והסברים של שיר לא טובים. אין לך מושג מה זה במבט, צריך לחקור את זה יותר לעומק. אוקיי. קרב קצת לפה. זהו? אוקיי. עכשיו השאלה הכי חשובה ביותר בחייו של כל יצור עם breath weapon. Does it recharge? That's like...
אוקיי, הדבר הזה הוא לא לג'נדרי קריצ'ר, אבל בוא נראה. Will it recharge? No, it will not. אז אתה רואה, מידנייט רואה אותה, פוער את הפה, אבל כזה עדיין אין מספיק אנרגיה שם בפנים, אז היא פשוט קופצת על הקרב. אז הוא גרפל, קודם כל. כן. יש שם יירות, הספיד הוא אפס. כן, הוא מתנפל, הוא לא זז במקום, פשוט מתנפל על הקרב. כן. אז קלו, קלו, למה אתה לא מגלגל נזק? 15, כן, 18 פוגע. אז 10 פירסינג? באמת, זה כל הנזק שהדבר הזה עושה? כן. מידנייט אומרת לו, שאף אחד לא מבין כי זה בעקרבית, אני מבינה שלפעמים פליטה מהירה זה בעיה, אבל לא צריך להתרגז. אוקיי, הנה מגיע השני, השלישי והרביעי. הרגזתי אותו, נכון? נראה ככה. 15 נזק ועוד 6 נזק זה 21 נזק ועוד 9 נזק זה 30. מזל שהפיתי את עצמי. And then it bites you. 13, נכון? No. 13, I think. אוקיי, זה היה סלמנדרה. האלמט הזה יחזור לפה וירה בשיר 24? שיר פשוט שילד אוקיי שיר will use shield ופשוט תסתכל לאחור ותעשה לו סיימת שיר will shield and what will שיר What should Shir do later? What would Shir do? Shir will tell Avaros. Avaros! אני לא צריכה כל כך להיות מהירה, נראה לי שעדיף להביא את זה למידנייט. אוקיי. אתה או אני? אני פשוט אפסיק ריכוז. אוקיי, אתם יכולים לבחור אם אתם רוצים ששיר תאבד את התור הזה או את הבא. עדיף את הזה לדעתי. אז כן. כי עכשיו הסכנה יותר נמוכה. אז... שיר נכבד כמו רובוט שאיבד כל האנרגיה שלו וטורקיירו אוקיי, קודם כל אני אתקדם עד לכאן ב-50 נראה אם אני רואה משהו כדי אוקיי, כאן אני כבר רואה משהו מה זה? זה הכלב בלהות של שיר, אתה מכיר את הדבר הזה אוקיי, באמת? אני לא רואה אותו. איזה קטע? מה? אני לא רואה את הכלב. באמת? כן. It's there. אני אעשה רפרש. כן. אוף, שכחתי להחזיר את את המסך. טוב, אני פשוט מתקדם כרגע עד לכאן. הנה, אני רואה עכשיו. רגע, זו בעצם הסלמן. כן, לא לפתוח אש על הקרב. רגע, שנייה, אני עושה פעמים, הייתי אותה כשהייתי שם, ואז עדיין יש לי אקשן. היי רואה, אתה עושה יותר מיני חושק פה. אני בן אדם חשוב, מה אני אעשה? רגע, בוא נראה איפה הייתי, ככה, ככה. אוקיי, אז מכאן בכל מקרה, אני לא נראה לי שיש קרב, אני צריך להתקדם בכל מקרה. אני פשוט אגיע עד לכאן, ואסיים את אורי כרגע. אוקיי, זה מה שעשיתי. מיסטי. מיסטי will do what מיסטי do best. מיסטי do what מיסטי does. 21 יפגע. Spring saving throw. No. Not with those bonuses. אני יודע מה יקרה פה עם הקרב. מה יקרה עם הקרב? לא, באמת, מה קורה עם הקרב? מה? סליחה, מה? מה קורה עם הקרב? בסוף עוד מונוסק שם? זה הצורה האחרונה שלך
בונוס אקשן, אני שורף עוד לחש מעצמה רביעית. אז 4 עד 8 לא משהו, עוד 10 הפעם היה יותר טוב. כן, שנייה אחת, סורי, אבל אני יכול לעשות ready action אחרי שיטילו עליי haste ואז לעשות את ה haste movement ו-ready action? לא, אתה יכול לעשות להכין פעולה אחת. אוקיי, אז I will התחרע עליה, מה שנקרא. I will התפרע. I will אתחרע. I will אתחרע. I will אתחרע. כן, סאונד לג'יט. 11, וואו, לא הולך לי עם הזנף. גם לא עם הקלוע. שלוש נזק. עם הקלוע שני, כן. אני מנסה להביא לך אדוונטג' יואל, אבל לא מצליח. אני צריך שקיירו יגיע אליי, כי אני רואה בדאקנס והיצור הזה לא. כל מה שאתה צריך זה שהקרב יהיה בדארקנס. לא, אני צריך שהמפלצת תהיה בדארקנס, אני לא חייב. לא, אבל אם רק אתה בדארקנס אברוס שיר ידעי לך את קופת הראשון. כן, לא, אנחנו נדבר על זה. זהו? רק הוא יהיה. כן, טוב אברוס. כן, אני אטיל דמג', חבר'ה, אני לא שורד את הצורת הקרב שלי עוד טוב. כן, אבל ההייסט מביא לך ארמור. ההייסט מביא לך ארמור ועוד זה, השאלה היא מי. 17? הוא זרק 26, 23, 29. כאילו... לא חשוב, אז אני עושה דיספל לזה, על העיגול הזה של שיר. רגע, ה-AC הרגיל של הסקופן הוא 15? מה, ה-AC של הייצור של הקרב הוא 15, כן. אוקיי, משום מה זה לא היה כתוב ב... בדף. אוקיי. כאילו... עושה דיספל על הדבר הזה. גלגל את הבילדי סקור שלך, את הבילדי צ'ק. או, לחש כזה. אוקיי. אני אשתמש בזה. אתה מטיל דיספל, מתרכז בדבר הזה, ואז כולכם רואים אותו כזה... והאור נחלש ומתעמם. הסלמן רדיין פה. נהדר, ביי! At least we tried. אוקיי, will it recharge? I met? זה לא ישנה לי, באמת שזה לא ישנה לי. יש לך סיכוי יותר גבוה לעמוד את הברף ויפן, לעמוד בברף ויפן. It recharges. It recharges. קדימה. היא מסתכלת על הקרב, ואז מסיטה את הראש לאחור. ופשוט רואה חשיכה. כן, אבל היא לא צריכה לפגוע בנקודה בתוך חשיכה. יש לה בליינד סייד גם. לא, היא פשוט, היא לא צריכה לפגוע בנקודה בתוך חשיכה, היא פוגעת בכל האזור הזה. יש סיכוי שאני מפעיל את הסנטינל על זה? אתה יכול להתקיף אותה אחרי שהיא עושה את זה. מה זה הדבר הזה? זה לא יצא גלגול גבוה, אל תדאג. זה יצא אחד מתחת לממוצע דרך אגב, ככה. אוקיי. יריה, DC Constitution. כן. שנייה, אני מוסיף את דארק וונס און לוק על זה. עבור זכות 22. רגע, קיירו מוסיף. וקיירו... הקרב דופק הקיצה, קונסיטושן אבריואן. אוקיי, רגע, אז אברוס חוטף 11 ולא 22. בוא נראה, הצלה שלי 18. זה מספיק, זה 22 קולד, אם ככה. 12. נו, זה DC 11 קונסנטריישן, אתה כבר
מזל ששמתי את השריר של האגת הסודר. אוקיי, ערה, אנחנו חכים לקונסטיטושן סייב של הסלמנדרה. הוא גלגל. הוא גלגל. כן, הגעתי למעלה. אני רוצה לקונסטיטושן סייב של קיירו. קונסנטרשן צ'ק. נכון, זורק. הורדת את ה-26? 27? כן. No more darkness. No more darkness. אתה רואה את מידנייט עם הזנב עושה לך היי. היא לא עושה שום דבר אחר עם הזנב הזה, אז... ועוד שני חצים על שיר. אתם מחטיאים, והוא... שיר לא שמה לב. שם, בתור שיר. טוב, שיר, בתור בונוס אקשן, תחדש לה 5 סורסרי פוינט. בתור אקשטן היא תטיל דארקנס עם הפיצ'ר של... עם שני סורסרי פוינטס, עם הפיצ'ר של הזה. אוקיי. זה אומר, זה פחות 5, אז נשארו לי פה 16. וכן, היא תעשה צעד אחד, צעד אחד קטן לאנושות. צעד גדול. ותרד גם לאפס פיט. ותגיד, עכשיו אתה צריך עם מידנייט. סיום פה. קיל מידנייט, קיל! קיירו. אני פשוט מסתכל בזעם על הסער. רב, אני רק אבדי איתך, זה נחשב שמידנייט בתוך החשיכה ולא רואים אותה? כן, בטח. סבבה. אני פשוט מסתכל, קיירו מסתכל על הסלמנט, פשוט אומר, נחמד, אבל עכשיו זה התור שלי. פיירבול! אוקיי, אני אשרוף על זה אינספיריישן. זה כזה לא הוגן שאפשר לשרוף אינספיריישן על הצלות, אבל אני לא יכול לשרוף אינספיריישן על זה שלא תעשה את זה. אלו. אתה יכול לשרוף אינספיריישן על הצלות? אני יכול לבזבז את האינספיריישן שלי על זה שלא יהיה לך אינספיריישן? לא, זה רק לגבים שלך. אתה מבין? זה גרוע. לא, אבל אתה יכול לגלגל אינספיריישן על הצלות שלך. 17. שחר, תוסיף את ה-DC שלך לשם. כן, גם תוסיף את ה-DC. בשביל זה אנחנו כותבים את הדברים כמו AC ו-DC בדיספליי ניים. מיסטי. לכולם כתבו. מיסטי, בית! לא, זה בסדר, לא צריך לומר לה, יודעת לבד, הנה תראי. הם. לא, לא מספיק טוב. אבל היא לא תמיד פוגעת. היא נותנת ביס לא טוב בקסקסים, נכנס לזה קסקס לתוך השיניים כזה. קורפיון. יואל, אל תשכח לשים אדוונטג'. כן. 15 לא פוגע, 8 לא פוגע ו-7 לא פוגע. נכון, ניהלד. אז כן, זה יתרון בכל מקרה. נכון, זה יתרון בכל מקרה. אז 17 פוגע גם, 13 לא. אז יואל, אז נגל שתי D8 כי זה קריט. מה קריט? פרלייזד. עוד שאלה. רייט. תוקפים אותה מתוך בטווח של 5 פיט. איראן. כן. אני אומר בוא ננטוש את החוק הזה של המינימום דמג' לקריטיקל, כי זה יותר מדי בלגן לחשב. אוקיי. אני הצעתי את הרעיון יותר פשוט של המקסימום ועוד קובייה. אבל אתם שללתם את זה. כן, כי זה גם בלגן לחשב. לא, זה ממש לא. לי זה לא. קצר, נטשנו את זה ומה שיש לי. אתם רוצים. טוב, סדר, מה שאתם רוצים. אוקיי. זה סקורפיון. זה? אברוס. אברוס רץ אליו, אומר לו שלום, שלום. חרב מופיעה לו ביד והוא דוקר אותו.
Shadow Blade. Shadow Blade. Fuck you. אתה לא צריך אותה אקסוי בשביל שלו בלי אתה צריך את רויזרד כן, אתה צריך רק נכון, אנחנו בחושך באמת אתה צריך רק את הבת זה לאפה של וורלוק איך אתה עם השיסופים המנטליים שלך הורגים את הדבר הזה? אוקיי, הבנתי עכשיו, עכשיו הבנתי אלון! אלון? אלון? סתכל על המצלמה שנייה? אלון, how do you want to do this? אוקיי, לא שומע, זהו, היה לי זה אתם רואים את אבורוס? כאילו, היה לי משום השתקה מוזרה כזאת את אבורוס כזה רץ אליו מאחורה כזה מתחמק מהזנב ותוקע את החרב בראש שלו כזה לא באמת חודר, זה כאילו מופיע לו מהצד השני אז אבורוס ככה זז לצד אחד מתחמק מקלו אחד ואז הסלמנדרה מסתכלת לכיוונו ואז שינק דרך הראש שלה ואתה רואה את המבט הזה תקוע בפרצוף שלך ואז בענן ואז רגע תן לי לסיים ואז בענן חלקיקים שמתנדף לפעמים עליה כזה והסלמנדרה נעלמת רק רציתי להזכיר שהיא פרליזד אז היא לא ממש מתחמק ממשהו שלא זה הדבר נותן לנו בשביל האפקט היא התחילה לזוז ואז טוב בוא נוותר על הקשת הזה כי זה סתם יש, לא, אנחנו מפרסים גם את הכסים אתה מסתכל עליו ואתה אומר לו בוא נוותר עליך הוא מסתכל לכיוונכם ויורה במיסטי רגע, האמת היא שרציתי לזוז עוד 40 פיט עוד 20 פיט אליו אז מיסטי אמורה להיעלם יחד עם הסלמנדרה אז מיסטי נלמה בצללים אז הוא יורה באבורוס יורה באבורוס אבורוס עדיין אוקיי ו... אוקיי, בוא שיר רק נעדכן את ה-AC טוב, שיר זדה לפה 25 כולם נעלמו? לפה 25 סורי אבורוס, הוא נמצא ממש בקצה אני פשוט לא רוצה לבטל את ה... לאבד את הפעולה שלי כל בסדר תראה עליו אלדריש בלאסט אוקיי אני מניח לי יתרון כן אני גם מניח שיש לו סוג של קאבר אבל לא אכפת לי כן זה לא משנה אוקיי וזה גם מעיף אותו קצת מורד המנהרה הזאת קיירו אני פשוט משתמש באקשן שלי בשביל להחזיר ספל סלוט מאחד מהוונדים שלי בעצם רגע זה נראה שחלמשתי בהם זה מוזר אבל אוקיי לא עכשיו כן זהו אני לא בטוחה שהשתמשתי בהם עכשיו אז בואו נתקן את זה ואני אחזיר ספל סלוט אחד וזה מה שאני עושה אוקיי, סקורפיון? סקורפיון זה אז 1, 2, 3 שהוא מגיע ליד אבורוס, הוא פשוט תופס את אבורוס מרים אותו, שם אותו על הגב וממשיך אבורוס מרים את החרב שלו כזה גו סקורפיון! זה פה והוא ממשיך עוד הרבה אני מניח שאבורוס הפך לטרופי של דמויות שונות מרימות he's the trophy rider הקשת רואה משהו גדול כזה כן אבורוס כזה עם אחים החרב כזה הסתער הקרב מה אבורוס עושה? זרוק לו את החרב?
אה, באמת זה היה טוב? אוקיי, רגע. אני כן, אני יכול לראות אותו, אז אני אשליך עליו את החרב. רגע, זה אמור להיות ביתרון. כן, זה ביתרון. זה מה שנורא נחמד בלחש הזה. כן. אוקיי, אני אספור את ה-17 סייקיק. זהו, אין לי עוד... כאילו, לא יכול לזרוק את זה שוב, אני פשוט מזמן את זה אליי. כן, אז אתם רואים את האלמט עם הקשת שלו? וזה יורה אחד בעכביש ואחד באברוס. 24 דווקא על העכביש. הגיוני! זה היום שלי. אבל ראיתי לי רק הקרב. קרב. 13 פירסינג? והוא ממשיך לנוע במורד המערה הזאת. תור שיר. היא כזה הולכת לכאן, מסתכלת הצידה, וכזה, אני רוצה לראות אם הוא נמצא שם, אבל אני רוצה לראות אופק הרב, בשביל זה יש פמיליארס. כן! זה יש פמיליארס! שחר! בצ'אט! מה בצ'אט? לא יודע מה אתם רוצים. תראה, נסובב את ה-19, נזק. שנייה, שחתם דעתי לרגע. כן, זה ביתרון. הראשון פוגע 7, השני פוגע, וזה מין... צ'ום, והוא כזה צד אחד, ואז צ'ום שני, והוא פשוט נופל על הרצפה. אני חושב בראש את... כן. תנו תפרסמתם יותר ב-19. נו, קדימה, צריך למצוא את הקוסם! אני לא יודעת אם הוא לבד לו פה, בפנייה! לא שיר, צריך לעשות עכשיו מנוחה קצרה. צריכים להשמיד את הקוסם הזה. אבל עשיתי. אני... אין זמן לנוח! איך שהם אומרים את זה, מידנייט חוזרת לחתול, וכזה... למה? תעשה סקירה מהירה שוב פה בסיבוב. והיא מוצאת מערה. אני פשוט מזמן את הפמיליאר שלי ו... שירבר בחנה את המערה הזו מקודם, אז היא יודעת שהיא שם? שנייה, אני אחזיך את המידנייט הקודמת. טוב, אברוס. כולם בחושך. שנמשיך למטה ואחרי זה לנוח, ואחרי זה אני אחפש אותו לנוח או שננוח עכשיו? אם הוא ישתגר הוא כבר לא פה. אתם שומעים עם כל מיני מלמולים שאף אחד מכם לא מבין. אוקיי. טוב. אם אנחנו הולכים פה, ממשיכים למטה, אז אני אשאיר את החתיכה. אם נחים, אז... כמה אתה צריך לנוח? כאן פשוט פצוע קשה, אתה רואה, כאילו, כולו, אתה יודע, סריטות חתכים, חצי מהיד שלו לא נמצאת, סתם, אבל אתה יודע, פצוע קשה. מידנייט, מידנייט בא, תופסת לך את הזנב, כי יש לה אישהו מהזנב שלך, מה לעשות? כן, קשה להיות בעל זנב כשיש חתול בקבוצה. אוקיי, 17. כאילו, אני... אני מקווה פשוט לא... לא בטוח אם להגיד תודה או לצאת לסתירה פשוט כרגע. היא תופסת... מסתכלת עליך, ומחזיקה את הזנב למרות שאתה מנסה להרחיק אותו וכזה... עם מטילת הלחץ וכזה... אני מצטערת, אבל זה חזק ממני. ולא עוזבת את הזנב עדיין. היא תופסת את הזנב, ואתה ככה מסתובב לראות מה קורה, מנסה להזיז את הזנב, הוא עדיין ביד שלה, ואז אתה מרגיש... הקלה ורוח חיים ואתה מסוגל לנשום יותר רגוע ואז כל הקסם עובר דרכך ואתה מרגיש יותר טוב ואתה מחזיק את הזנב שלך. אני אומר תודה לך עכשיו עם בלחי ועם המטה אני קצת מנסה כאילו
נראה לי שאנחנו חייבים לנוח. אחרי שאתה דוחף את מידנייט עם הסטאפ שלך, מידנייט מתיישבת על הרצפה, מסתכלת על כולם במין ברוגז כזה של... זהו. תזכירו לי כשאנחנו מגיעים לעיר פעם בה לקנות את הבסיס מים. אז תפסיקו להכין את הכיפה? או שיקוי ריפוי, זה גם טוב. בואו, יאללה, איפה אנחנו שמים את הכיפה? תגיד לי לפני שאתה מסיים, אני אסתכל פה עם החשיכה שלי ואני אביתי כשהוא מגיע, ולפני שתסיים אני אכנס לאזור ואבטל את החשיכה. תני רגע. החשיכה תסיים לפני, אבל... אני אנסה להיזכר מה הקוטר של הדבר הזה. זה 10. טייני הט. יואל, בעיקרון הרינג אוף ספלס הייתה של מידנייט, לא? מה? הרינג אוף ספלס הוא של מידנייט, כן. אז שיר תבקש אם היא יכולה לעשות בזה שימוש בשביל לזמן חזרה את מלודי. אוקיי, האם יש משהו שנתתם לצל, שמישהו מכם נתן לצל מהדברים שלו ושאתם רוצים חזרה? רק הוונד אוף פיירבול שצל צל. הוונד אוף פיירבול זה יכול להיות נחמד. והפורטבול הול. אני לא חושב שאתם רוצים להביא אותו למידנייט. לא, אני חשבתי לרגע להביא את זה למידנייט. הפורטבול הול נרצה. אוקיי. אוקיי, הפורטבול הול הוא רכוש חבורה, הוונד אוף פיירבול זה רכוש חבורה. שלא רכוש חבורה זה נגיד הכפפות, אבל גם... אני אדבר עם עידן ואני אראה בדיוק מה קורה איתו ומה אנחנו רוצים לעשות, אבל יש כמה דברים שבאמת צריכים לעבור לרשות החבורה לפחות. או כי אתם מצאתם את זה, או כי אתם השקעתם כסף של החבורה בשביל זה. אבל הבורד... 70 אלף על ה... על החגורה. כן, אבל מצד שני, רוב הכסף זה על זה שהוא גנב, לא? זה לא משנה. כסף חבורה זה כסף חבורה. כן, אני אדבר איתו על זה. אוקיי, אתם פותחים כיפה, עוד כמה דקות, מה אתם עושים? מידנייט הופכת לחתול, מתכדררת, שולפת, ניגשת לתיק של הפורטבול, ה-Bug of Holding, של אברלוס, פותחת אותו, תוך כדי שאברלוס סביר להניח מסתכל ב-What? שולפת משם קרית שלא היה אמור להיות שם, שמו על הרצפה ומתקררת, הופכת לחתול והולכת לישון. זה היה שם, אני לא שמתי זה שם. אבל עוז כזה מתחיל להפשיט את היד כזה ומתחיל כזה להגיד כל מיני חפצים אקראיים כזה. מוט מקל. לא. מוט ברזל. לא. דג. יש כדור צמר? כדור צמר? כן! היא תופסת את הכדור. בוא נראה, מה עוד? אתה חושב להפוך אותו? לא, אני לא הופך את זה. אתה יודע כמה ספר... כמה דברים יש שם? חמישה אייטמים שרשומים אצלי בבאג אוף הולדינג של אלון. עכשיו מסקרן אותי. אני מתחיל להשליח אותם. בזמן שהוא עושה את זה אני מסתכל על הרצפה, אם אני רואה עכברים ואם לא זה מסתכל למעלה. דג יש, כדור צמר יש, מה עוד אתה בודק? קטניפ, אני עכשיו, אני אכתוב לעצמי, אני אגיד לך ראשון. קטניפ יש, כן. עוד יש, עכבר צעצוע, אני לא יודע. לא. מטאטא. מחוות! יש! עוד אחד, חבר'ה! אלו! תבדוק את מטאטא. הגיטרה הזאת, מה זה היה? לא, הגיטרה היא לא שם. לא, הצ'לו נמצא בתוך האחוזה. כן. וואו. טוב, אני אחזור על זה, אני אגיד לך, אני חושב על זה.
כן. אני מסתכל, אני מחפש עכברים או עטלפים למעלה, בא לכם קטנים. רגעת פרספשן. זה הבאג אוף הולדינג של אלון, כאילו זה לא הפורטבל הול. כן. זה שלי ספציפית. כן. קלימטיק על האייטם שלו. לא, אתה לא רואה פה שום חיות יותר מדי. כנראה שבאמת האזור הזה היה מאוד שמור נגד מי שאולי נכנס או עובר פה, ואין פה שום דבר יוצא דופן. זה חשוב, אני כנראה צריכה עוד שעה, ואם אפשר את הטבעת שמאחסנת לחשים כדי לזמן מחדש את מלודי. אתה ניגש למידנייט כאילו ושואל אותה? כן, אני נוגש את... אתה רואה את חתול שישן עמוק ורגוע. כן, המצלמה עושה זום אין רגע פול שוט על חתול על קריץ, כשברקע אנחנו שומעים מים מטפטפים, דברים נקרעים מדי פעם, אולי איזה סלע נופל לתוך מים, קרקושים פה ושם, וחתול כזה. אבל נראה לי חתול שיש שם מקום בשביל לחתול. בשביל לשים את הלחץ שמזמן עם פמיליה? אני לא זוכר מה יש בפנים, אבל... כדאי שתזכרו. זה איזה שיט אחד. הטבעת לא אצלכם. לא, היא עליה. היא עליה מי בצורת חתול, אתה אפילו לא יכול לקחת לה את זה. אבל שיר שואלת, נראה לך שיש בטבעת? משהו? כן, אני די בטוח שיושמנו עליה משהו, אני אפילו זוכר מה. טוב, נו, אז נעיר אותה כשתתנדק, נשאל אותה עוד 10 דקות כשהיא תקום. שיר, זה אפשר? כן, מר רוצח, חברים. אתה לא יודע שהוא דפק את הכדורש. אתה יכול, you can assume. It's like 99% certainty. 99.99. מי הרוג את הפמיליאר? הקוסם שלו שם? האלמטים שלא התייחסו לפמיליאר שלה? או מידנייט. הדופין ש... רוב הסיכויים זה הגיוני שמידנייט, כן. לא, אבל מידנייט לא הייתה קופה... מידנייט היא לא קראית כל כך. כן. מידנייט לא תרצח חבר של מישהו, סתם הכיף שלה. כל עוד אתה... אילם, כל עוד אתה לא מחפש את הפט רד שלך, זה נכון. מידנייט לא יודע שהוא שם עדיין, שקט. שיר, קודם כל זה לא סמוטי שהיית בדרך, דבר שני, אני מזכיר לכם שגם אתם הרגתם את אוקיץ לא פעם אחת. כן, אבל אוקיץ בלתי נראית, היא לא, הצלפת. היו שניים שתקפו אותנו, וזה היה... יש סיבות מקלות. וזה מה שהיה צריך לעשות, אני מצטער עליה, אבל עכשיו תמיד אפשר לזמן מחדש אותנו לא. רגע. הנה, קחי 10 גולד. אתה לומר לי כשתקדל לי את זה? שאני, אז אגיד לה לזוז? הייתי צריך לעשות את זה כמו שהודעתי לכם בקשר המובי, אני אזיז אותה, לא, אני לא? לא תמיד יש זמן לזה, הנה, קחי 10 גולד וזה יפתור את הבעיה. אני לא צריכה את הזהב, אני לא צריכה את הזהב, אני צריכה את הלחש. אוקיי, בכל מקרה, או... אם אתה כותב מגילה של פיין פמיליאר בתור וורלוק, היא כנראה, למה עשי את זה? כן. אם תהיה לך מגילה, אני אוכל לכתוב לך את הכסף. אוקיי, אבל רוס, אתה יכול להביא לו את החומרים? רק לפני שאני עושה את זה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם עדיין יש לך... בחיה הזאת לרעה. רגע, כמה אמרנו שזה דורש? 10 גולד worth of incent. לא, אני מדבר על לכתוב מגילות. אני פותח את הטרלו כדי לבדוק בדיוק. בשביל first level זה עולה 50, וזה יהיה... זה ייקח 4 שעות לכתוב את זה, זה המינימום. 4 שעות על לחש שמטילים במשך שעה? זה לא 50, זה 60, כי זה 50 פלוס החומרי גלם. בסדר. זה לוקח כל כך הרבה זמן לכתוב לחש שמטילים. שעה בתור... כן, אבל אתה לא יכול לזמן את הפמיליאר שלה. בדיוק. נכון. כשאתה בא לעקוף את זה. אנחנו צריכים את החתול. כן, אנחנו צריכים שהחתול... החתול יקום...
בכל מקרה, זה ייקח הרבה שעות, אז מה שרציתי לשאול אותך בינתיים זה, האם יש לך אחד מהעכברים שלך שאני יודע שאת מסתובבת איתם? לא. את בטוחה את זה לא נשמע מאוד משכנע. לא. אין לי. אינסייט? כן, רוסי קובל, יש מינוס אחד, אז כן, אני לא חושב שיש אפשרות בכלל שתעבור את זה גם עם סרים טיבי. נופ! זה משכנע, אני, אוקיי, האם ראית אולי כאן איזה משהו באזור, אנחנו נוכל לדוח. אתה יכול לבחור שלא להאמין לה, אבל היא אומרת את זה בצורה רצינית לחלוטין. כן. She's lying, I don't know why. שיר, גם תנסה לחפש לו באזור אז בעלי חיים. אתה אפילו מקבל את הרושם שהיא קצת נעלבה ששאלת את השאלה הזאת. אתה רואה אותה זורקת חתיכת בשר לאחד השקים שלה וכזה, והיא מתחילה לחפש באזור בעלי חיים, ערן? אוקיי, כמו שאמרתי, זה פרספשן. פרספשן, היא לא טובה בזה, אבל היא תצא. לא, הכל פה נראה די נטוש, ואפילו קצת נקי. זה לא, לא כאילו עברה פה ג'לטנס קיוב, אבל דאגו לשמור פה מסודר ונטול יצורים אקראיים. אני חושבת שהעל מתים והנקרומנסר תיארו את המקום. אחרי חצי שעה, עובר חצי שעה? עדיין לא, אני רוצה לעשות עוד משהו? אוקיי, אז לא מצאנו את זה עצמי, שני עשר רגע סיבוב מהירי לפני שאני מתחיל מנוחה ומישהו לוודא אם אני אראה אותך איזשהו בעל חיים קטן ואני מתחיל לעשות איזשהו סיבוב לחפש כאן באזור, לא יודע, עכבר, מטלף, חתול שהוא לא מתנהל. לאן אתה הולך? אוקיי. אם אתה משאיר מספיק לאיפה שיש מים ובוץ כנראה תמצא קרפדות או יצורים מהסוג הזה. כן, זהו, אני בעיקר רק נגיד לאזור הזה, להתחיל לחפש, אולי יש צפרדים או מה. אז מינט מתעוררת אחרי חצי שעה? כן. אז כמינט מתעוררת, קיירו לא שם, הוא הלך לחפש דגי רקק וצפרדים. מה, זה לקח לי חצי שעה? חשבת שזה לקח לי 10 דקות? לא, אתה הולך לחפש למים אחורים ומקום די דוחה. אתה הולך לעשות. לא, אבל אני רוצה לעשות שורט רסט, אם אני לא מוצא את זה מהר, נגיד בכמה דקות, אז אני פשוט מבטל את זה וחוזר. גלגל פרספשן. כן, תשתמש בעוד. אתה לא יכול לגלגל את ההיטייס ישירות מ-D&D ביונד, זה מאוד אפשרי. אני לא, לא רציתי איפה. בכפתור של השורט רסט יש לך רול היטאי. אני מניח שלא רציתי כלום. כן? אוקיי. אתה מבזבז כמה דקות בלחפש ואתה לא מוצא ואתה מגיע פחות או יותר בזמן שאתם יכולים לראות מין קוף קטן ואת לא נורא קטן, בגודל של כלב קטן, כלב בינוני, והוא ככה הולך על שלוש רגליים כשביד אחת הוא מחזיק מין מטפחת לבנה שהוא מנפנף הוא מתקרב אליכם. היה לו נכון, זה למה אני התבלבלתי. היי רובו, לא לראות. והוא נעצר מול הכיפה, ו... אני לא רואה כל דבר שאני רואה. והוא מתיישב מול הכיפה, מחזיק עדיין את המטפחת לבנה גבוה, וכזה... אני עדיין צריך לנוח, שמישהו אחר ינחתוך לא רוצה. מידנייט תוך כדי שינה מרימה. לא מידנייט, לא בבקשה של המידנייט. שנייה. אוזן אחת נמדת, כזה... היא מרימה את הראש, מסתכלת על הקוף ומורידה את הראש, מתקרבלת עוד יותר לכדור, כאילו, זה לא מעניין. שיר, את רוצה... כן, אני רוצה לנסות לדבר עם זה. בוא ננסה לדבר עם הדבר הזה. שיר מוציאה חתיכה מראשן כזו ומנסה להגיש לו ככה, עמודי, כך, מוציאה את היד מחוץ ל... מוציאה יד מחוץ לכיפה? אז ברגע שהיה יוצאת מהכיפה, אתה רואה אותו קצת נבהל מאחור כזה, ואז הוא מדדה שוב פנימה, בזהירות ככה, בקצה הטווח, מושיט את היד שלו בזהירות, ואז חוטף את האוכל מהיד וכזה. אוקיי,
ואז היא מוציאה עוד חטיפה קטנה של אוכל, ועכשיו מרימה, מבישיתה את היד קדימה, אבל מתקדמת עם שאר הגוף בנוסף עם היד לאותו מקום, רק שהיד שלה נמצאת באותו מקום, אבל הגוף שלה יותר קדימה. אז היא קצת יוצאת מהכיפה? כן. אז הוא שוב כזה נרתע קצת לאחור, ומסתכל עליך, וחוזר, ובזהירות לוקח את האוכל, ואתה מסתכל עליך, ואז שם אותו בפה, ואז מאיזשהו נרתיק קטן שהוא החזיק מתחת לבית שח שלו, הוא שולף מתחת לבית שח שלו, הוא החזיק משהו, ואז הוא שולף את זה, ואת רואה מיכל קטן מוארך מנחושת עם פתח שכנראה מזכוכית, והוא יש לו מין חלון זכוכית כזה, והוא סגור משני הכיוונים, איזשהו כיפות מוגלות, והוא פשוט מושיט לך את זה, ואת רואה שבפנים יש דרך החלון, שיכול לראות שבפנים מכתב. תודה, היא לוקחת ומביאה לו עוד פיסה שלישית, היא חלקה רשן לשלושה חתיכות, אחד שלם, ומביאה לו ומנטפת אותו, ומנסה ללטף אותו ראש, והיא מרישה את המכתב לאחור לאברוס. הוא חוטף את האוכל ומתחמק מהליטוף, מזדקר לך קצת, ואז ממהר חזרה במורד המערה. כשהוא ממהר אני מזמן את עוקץ בלתי נראה ואני אומר לו תעקוב אחריו. זה בדיוק מה שרציתי להגיד. אברוס, יש לי רעיון יותר רחב. אני אפתח את זה בחוץ אחרי שאתה תלוודא שאין לי שום דבר מסוכן, למקרה וזה יתפוצץ שזה לא יתפוצץ על כולם. מומלט. אוקיי, אז אני מתחיל לעשות דיטקט מג'יק. 10 דקות. אירן, קיבלת את זה שעוקץ עוקב אחרי יעקב? אוקיי, הוא... זה לא אידנטיפיי? מה ההוראות שלהם? אני מניח של עוקץ ושל קלו. אידנטיפיי זה לא, אבל יותר זמן. אני לא יודע אם קלו עוקב אחר עוקץ עוקב כי הוא בלתי נראה. מה ההוראות שלו? ההוראות שלו פשוט לעקוב אחריו ולדבר. אוקיי. הוא עף ויוצא מטווח טלפתי שלך. שאני די בטוח שאירן, זה לא יהיה חפץ קסום, אלא חפץ עם קסם, אם כבר. הייטקט מג'יק נראה לי יותר רעיל, למרות שאני לא בטוח. אירן, דעתך? מה? כאילו, בתור הידע של אברוס, האם אנדנטיפיי זה יותר פצצות, או הייטקט מג'יק זה יותר פצצות? אם אתה חושש לפצצה, סביר להניח גם אם ה... אם זו פצצה מנדיין, אם זה פשוט איזשהו סמוק פאודר או דבר כזה אחר, דיטקט מג'יק לא עושה כלום. אם זה לחש סגור שיעשה טריגר לפיצוץ קסום כשתפתח אותו, אז כנראה שדיטקט מג'יק יראה לך אבוקיישן. ו-identify יזהה רק אם זה חפץ קסום שמייצר פיצוצים, או... או אם מוטל עליו לחש, אם מוטל עליו לחש כלשהו, ואז כנראה גם יגיד לך איזה לחש זה. בעיקרון עדיף ה-Detect Magic. בוא נראה מה כתוב על Identify. זה מה שחשבתי גם לגבי ה... You learn... אני שלחתי זה. Learn its properties and how to use it. כן. What are the requires to do it? How many charges? You learn whether any spells are affecting it. And what they are, and if it was created by a spell, you learn which spell created it. זה, כן, identify נותן לך הרבה יותר, אבל גם לוקח את הזמן לעתיד. כמה זמן זה ייקח? זה ייקח אקסטרה... דקה. אם אתה מטיל ריטואל, זה לא, אם אתה מטיל ריטואל, זה לא נורא משנה, אבל דיטק מג'יק אפשר להטיל באותו רגע. לא, אני אעשה את זה ריטואל, identify. אוקיי. You learn nothing. אוקיי, זה נראה לי בסדר. לא, אז אני אקרא בזה פצוצה לא קסומה, אני פותחת את זה בחוץ, אני פותחת את זה בחוץ. מנסה לפחות. מה היא עושה? מנסה לסובב, ללחוץ. היא מנסה קצת ללחוץ, ואז... היא מנסה את הידיים החוצה? כן, היא כזה... אז ברגע שהיא בכלל מסובבת, אז צד אחד של הדבר הזה משתחרר ומוברג החוצה. אוקיי, אז היא עושה את זה.
עושה את זה, פותחת, מוציאה את המכתב ואז קורא אותו שהמכתב מחוץ ל... כן, למקרה וזה יתפוצץ. בקצרה, כי רק חשבתי זה כרגע ולא תוכל לכתוב את זה, המכתב כתוב בעת איכותית, כתב מאוד מאוד עדין וגם מעודן, והוא פונה אל ההרפתקנים ההרסניים שהרסו את ה... שחיסלו את המוצב הקדמי שלהם, את העמדת שמירה, ומזמין כל מטילי לחשים שרוצים ללמוד ולהשתפר באמנות הארקנית להצטרף בתור תלמידים בדואו מרקור ולראות מה האקדמיה יכולה להציע להם. בברכה, הלסטר, ולמעלה כתוב בנון בית, וכשה תחזיר אותם מיכל. זה נכתב מהלסטר, חברים, הוא רוצה שנצטרף לאקדמיה ללמוד. הוא רוצה שנלך לבית ספר. כי איזה מוצב קדמי יש לו? היה עובד שאפשר לקרוא להם מוצב קדמי. יכול להיות שזה היה טירה של מידנייט, יכול להיות שזה היה נוסם ששמר פה אימן לטים והתחלף. אני לא זוכר שהרסנו את הטירה של מידנייט. לא הרסנו, אבל כן הקינו את מי שהיה בפנים. ככל הנראה זה הקוסם עם האדלנטים, כי הם גם התחלפו. אז אם התחלפו, כנראה זה היה מישהו אחר, כי את הראשון הרגנו וכיסלנו ובינינו שהוא מת. כן, זה צריך גם כתוב שם שהוא מניח שאתם זה שהרגתם את אחד התלמידים שלו, והוא מבקש שתפסיקו לעשות את זה. שיפסיק לעשות על מתים, ואז כולנו נסתדר. אז חברים, שנצטרף לבית הספר ונסביר להם למה זה כל כך רע לעשות על מתים? אני, אם את רוצה להצטרף לבית ספר, תעשי את זה, אני עד עכשיו הצלחתי להימנע מזה ואני לא מתכוון. רגע, אתה אף פעם לא למדת בית ספר? לא הלכת לבית ספר אף פעם? אני חושב שזו פריבילגיה שלא הייתה לי. אתה רק פעם שאשכרה מסתכל עליך במבט של רחמים כזה, אוי מסכן. טוב, אני חושב שאני יכול לעזור לך, אני את זוכרת שיעורי הגיאוגרפיה שלי. טוב ממני. אם אתה רוצה, אני אותי בעיקרון, בגלל שהמשפחה שהייתי, ששירדתי אותה הייתה עמידה וחזקה, אז הביאו לי ממש מאמן אישי כדי שאני אהיה בשרת טובה. הוא לימד אותי איך להשתמש בקשת אנכית, אופקית, אופקית, ואיך להופיע באופקי, זה בסדר. יש לי קשת אופקית, ואיך לשכנע, ואיך להפחיד, ואיך לשקר, ואיך לעשות הופעות. אני חושב שאם כך אולי עדיף שאני לא אלמד בבית ספר. אני חושב שאתה טועה, בואו אני אספר לך סיפור. ועמוס מתחיל לתת לו הרצאה מאוד מאוד ארוכה על מבואות הקסם ועל ההיסטוריה של המדינה. ועמוס אחרי 10 דקות בערך אתה רואה את עמוס ממשיך לדבר אבל כלום לא קורה, כי מידי תתעוררה מזיון מוח איתי לסיילנס ספל סיילנס? רגע, עדיין... דיספל בסיילנס? מעולה, בלבלת, בזבזת ספלסלוט, כי אתה ניסית לתת דיספל ואין חבר בן. לא, אם הוא מזהה שמידנט מטילה לחש, הוא יכול לעשות פלקנטר ספל. כן, פלקנטר ספל. הוא יכול לתפוס את מידנייט ופשוט לנער אותה לעשות לא, כי זה מידנייט. כן, ברגע שמתחילה לתת לחש, זה כזה תפס את החתול, שקט. לא, פשוט להרים אותה, להרים אותה עם הצוואר, ואז היא תהיה כזה. ואז היית מצפה שהם יתקפו, אבל הם לא תקפו, כי כאילו הבחור הזה עשה כל כך הרבה תרגילים לאורך ההיסטוריה, כשאתה רואה אותו יושב שם עם הדור, הם ממש פחדו, למעשה היה שם 10 אנשים, אבל הצבא השני עדיין נסוג, כי הם היו בטוחים שזה תרגיל. היית מאמין?
דרך אגב, דרך אגב, קיימו, ידעת שאחד מהכלבים של נמו הוא... האבות שלו היו... אתם יכולים להפסיק לבלבל לי את השכל? רגע, אבל אבא... כבוד, אברוס, זה לא מעניין אותי עכשיו, ושיר זה עוד יותר לא מעניין אותי. בבקשה מכן, למען האנושיות שלכם. רגע, אבל אברוס, אתה אמרת שאת הקסמים שלך, אתה ממש חושב עליך לעשות את זה? אתה לא פשוט אומר לצל מה לעשות? בוא נאמר נוסחאות איך שזה עובד. הנה תראי, אברוס מתחיל לפתוח דף ענק כזה, את רואה? בעצם... רגע, שנייה, אברוס, מידנה את עושה לו רגע ויוצאת קיר של אבן, כי הייתי חייב. אוקיי? ואתה מתחיל לכתוב דברים? כן, נגיד. אוקיי. המחבת, הדג והכדור צמר נעלמו בינתיים, בזמן שאתה על הלוח כותב. לא. אני זרקתי אותם מחוץ לזה, אז כי אתה מצטרף לדעת. אתה הביא אותם והחזיר אותם. יש לכם את הזמן לעשות שורט רסט, חלק כבר גלגלו היטייס. לא, אבל כבר סיימנו אותה? אתה לא, יש לך נגיד איזה חצי שעה. הבנתי. אני כן. אז אברוס, אז רגע, כשאתה הטלת, כשאתה הפכת מישהו למהיר, איך עשית את זה? זאת אומרת לצללים שלהם לרוץ. מה אתה עשית? אברוס, אני יכולה לקבל את הבאג אוף הולדינג שלך שנייה? לא, ברור שאת לא יכולה לקבל את הבאג אוף הולדינג. הבאלת את הזכויות שלך לבאג אוף הולדינג שהכנסת דג, אתה יודע כמה חפצים יקרה ערך יש לי שם המון, ואת מכניסה לי שם דג, דג, יש לך מזל שאת עדיין נמצאת בכיפה הזאת. בחודש הקרוב כל דבר שעבר עושים מהבאג אוף הולדינג יריח בו דג. אבל אם אני לא אציא אותו הוא ימות, הוא צריך חמצן מדי פעם. הדג חי? לא, הדג לא חי. את רוצה לישון בחוץ? אני אשאיר אותך בחוץ! אני לא צוחק! אני אשאיר אותך בחוץ! אני לא, תראי מה עשית לי! אני אשאיר אותך בחוץ! אבל אני עדיין צריכה להוציא... אני עדיין צריכה להוציא שום שום! רגע, אוברוס, תראה לי שום דג! אני מחכה לתיק, האם יש שם דג? לא! הדג נמצא! רגע, אתה כבר שהכניסה עוד דג, כן. לא, מי זה ממש מנסה, שנייה אלה, מנסה להגיע לבאג אוף הולדינג, כאילו, בסטרס. רגע, אברוס, פספסת משהו חשוב מאוד. ליטנייט. איך דגים במישור הזה פועלים? לא ידעתי שהדגים של המישור הזה צריכים אוויר. חשבתי שרק... לא, העכבר שלי צריך אוויר. מדי פעם אני פותחת שהוא ינשום וסוגרת. קרוב פשוט נשענה לקיר. מוציא את זה ומכניס יד, יש לי עכבר ביד? לא, יש לך, יש לך שק קטן עם עכבר חי ביד. יש פה עכבר? אברוס. היא עושה לך, תביא לי. אני רואה שאתה מחזיק עכבר, אני חושב שיהיה קצת... אתם לא שואלים צריכים אותו חי, נכון? נכון, קיירו, אתה רצית עכבר, כך! מידנט קופצת, מנסה לתפוס מעל, אבל זה מעל, כאילו... אני עם המטאטה פשוט לוקח אותו וככה... שיר גם מנסה לתפוץ ולתפוס את זה, לא... ערן, אם אתה מטיל קסם בשורט רס, זה לא מבטל אותה, נכון? זה כן. אתה לא תלך שנחשבת פעולה מומצת. שחר? איזה תחרול אתה רוצה? כי גם שיר מנסה לתפוס את זה? בסדר, אני לא יכול להטיל את הלחש שלי בכל מקרה לשבור את השורט רסט, אבל אני צריך עוד חצי שעה. אני פשוט מחדיא את זה לערוץ. אני אמר שזה כבר עכשיו במהלך המנוחה, אני כבר לא... אוקיי, אני בא... אברוס, תן לי את העכבר. אם אני מוצא עוד פעם עכבר בתיק שלי... אני אעשה לכם קוד אוף קוד לתחת. אוקיי, אז מינן עושה ככה. אז אתה לא מוכן דגים, ואתה לא מוכן עכברים.
אין בעיה. חי או שהיה חי בתוך התיק. או שהוא אוכל. או שהוא אוכל. שהוא לא ראשנס. מי נטלין בעיה לשמור עכברים אצלי בתיק? אל תסתכל עליו, אל תסתכל עליו. מידי, אני אשמור את העכבר שלך אם את רוצה. אני לא, אני כמובן אומר את התנאים מראש, ואני כן אומר שמידי פעם אני אקח אחד מהעכברים, אבל שיכולה לשמור אותם אצלי. אוקיי, מיניאם מסתכלת כלפי מעלה כי כולכם לפחות 70 סנטים, הכי מינימום מעליה, ואז מסתכלת על אברוס, ואז מסתכלת על שיר. אני צריכה לחשוב על זה. היא מגלגלת את הכרית ומביאה אותה לאברוס. זה לא אוכל, זה לא חי, וזה לא היה חי, ומביאה לו את הכרית. לוקח את הכרית ושם אותה בבור. בבקשה. בכל מקרה, מידנאי... יש לי תא בין מימדי של 64 סקוואר פיט, והוא קטן מידנאי בשביל הכרית שלך. מידנאי, תראי את האחבר שלך. שיר על הדרך מניחה את היד על השק עם העכברו שלה לוודא שהוא עדיין שם? טכניקלי! אני בני בטוח שהוא מת. פשוט נחנק למה. טכניקלי, מידנאייט ישנת 4 שעות בלילה שאתם ישנים והיא חתול... אבל הוא ישן 4. כן, כן. והיא חתול, וזה זז. אבל היום הוא היה חי. הוא חי. היא בודקת שהוא עדיין שם ושזה לא נעלם לה... הוא לא שם, אבל הוא כן חי. היא פותחת את השק עם העכבר לוודא שזה לא העכבר ראש? לא, זה לא העכבר ראש, זה עכבר. אברוס, תבדוק עם העכבר ראש שלי בתיק שלך. אני מכניס את הידיים אך וראש בתיק שלי. יש סק עם אך וראש של שיר. אז רגע, סתם שמתי היום את הראשן בסק שלה? והיא לוקחת... והיא רצה מהר לך. שמרי על הדברים שלך. אז היה... הסק, רגע, הסק שעכברוש נמצא מריח מסוג של שמן עם פלפל חריף. בטח מריח כמו פצ'ולי. כן. היא פחדה שהוא יאכל את הסק ויצא החוצה, אז היא טבלה את הסק כל כך חריף שהוא לא יוכל לאכול את הסק בשמן עם פלפל חריף. שיר מציעה מהר מאוד את העכברוש מהסק. היא שומרת את השק עם הפלפל החריף בכיס שלה ומנקת בראש עם פרזנטיישן מלא ושופכת עליו מים מהווטרסקין ושוטפת אותו ומביאה לו עכשיו את כל האוכל שהיא שמה בשק שהייתה שהוא נמצא שם ומלטפת אותי. את נראית כמעט נעלמת, כמעט נעלמת כמו שנעלמת כששאלתי אותך אם את משקרת או אם את בטוחה שאין לך עכבר. אמרתי לך שאין לי עכבר ראש ואין לי עכבר. לא, יאללה, בראש היא לא שקרה. קרה בשום צורה. היא פשוט לא ידעה שלא הולך, אבל היא לא שירה. תזכרי את זה בפעם הבאה שתשאלי למה אנחנו סומכים. עליי סומכים מאוד. אני בעלי החיים שלי, קיירו, מה חשבת? חשבתי שאת יכולה לחלוק, אנחנו קבוצה. לא, חיים שכבר רק קבוצה אחד. רגע, אני צריכה לה... יכולה לזמן אותו שיר, בגבר עשר זר. שנייה, אני צריכה לשאול, באמת, יש צורך בעכברים חיים בקבוצה? בשביל ההקס המתרחב, לא? יש לפעמים נדירות, יש פעמים שאני צריך אותו. פשוט יש לי קופסת מתכת קטנה עם שניים שלושה עכברים בתיק שלך גם. זה אני לא ידעתי. יש לי ציוד
Welcome to the club. למה את אומרת לי זה אבל עכשיו מידנייט? רגע. לא שאלת. שוב בודקת אם התיק שלה נהיה כבד יותר. זה דברים מאוד קטנים, אל תשכחו זה מידנייט. אבל זה... יש צלחת מתכת, סכום, הכוס מעץ, כל מיני דברים היו כאלה. שיר בודקת את התיק שלה? מה יש שם? לא שלה? גלגל שמיכות. בדרול? בדרול. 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 לגודל של מידנייט, אבל בדרול. זה אמור להכניס את שיר עם קמברס. עקרונית, זה לפלף, אל תיקח את זה קשה. היא אומרת, אני מבינה עכשיו למה כמעט נזזתי והיה לי כזה קשה. יש לך בדרול, לקיירו ימצא שני בקבוקי שמן. אמורוסי מחפש בתיק הלא פוטבול, לא, בגו פולדינג שלו ימצא קרובר. האם משהו חסר מהתיק של קייר? זה מה שאכפת לי. לא, אין חסר, אתה תמצא כל... כן, אבל קייר כאילו יותר אכפת לי לראות שאין משהו חסר, אחרי שהוא יודע שמישהו... לא, כל מה ששלכם נמצא, היא פשוט מוסיפה דברים. כן, אני קייר פשוט פרנואיד. אתה תמצא פשוט דג חצי החול, כנף של יונה אצל שיר, כל דברים כאלה. מידנייט, היא ממש מרימה בקושי את הבדרול כי זה כבד לה, אומרת, מניחה את זה לאדמה ונכנסה לבור, אם זה ממש יצא שיהיה שוקל, זה כבד מדי. אוקיי. אבל לפחות יש לך עכשיו עכברים. אתה בודק את הקופסת מתכת? לא, כרגע לא. אוקיי. נבדוק את אחר כך, אני רוצה להוציא עכבר. מידנייט, אנחנו יכולים להשתמש בטבעת שלך? טוב. אני רוצה לזמן שוב את מלודי. את מלודי, כן, את מלודי. היא נותנת לך את הטבעת, ולפני שאת מבינה מה קורה, מחוות אף לכיוונך. היא מנסה לתפוס את המחוות. תשתמש בשילד, תמת. טוב, נו, בסדר, היא תשתמש בשילד, מהטבעת. אז קיירו אבורוס, אחד מכם יכול להטיל את הלחש ואז נעשה אקסטרה שעה כדי שמידנייט תקבל חזרת הטבעת? איזה לחש? זה שעה להטיל את הלחש פנימה, ואז עוד שעה להשתמש בו, ואז עוד שעה לשים משהו אחר בשביל מידנייט, לא? או משהו... לא, בערב, לא, נעשה את זה בלילה. זה כבר לא רלוונטי. בלילה? כן, זה יחסית מוקדם בבוקר. אני אקח... אוקיי. אני אחרי זה אעשה את זה. חבל שזרקת את המחוות כל כך מהר. היא אוספת את המחוות? ואז אוטומטית ניגשת לאברוס, מסתכלת על אברוס, ואז שמה את צלב בתיק. אבל כאילו... כן. מידנייט... את זכויות הבג אוף הולדינג. מידנייט, העכבר שלי בצד ימין, לא לגעת בו, העכבר שלך בצד שמאל, את יכולה לקחת. היא מצביעה על המותניים שלה על הסכים. זה שלה. היא לוקחת את העכבר ושמה, אתה רואה את השק מטבעות? שיקוי ריפוי וסק עם עכבר. אתה רואה על שיר סק עם, כאילו, אתה רואה על צד אחד מגן, צד שני בולטים, ומעל הבולטים קשור סק עם עכבר. עכבר ראש. אוקיי, חבר'ה, אנחנו הולכים לקומה למטה עכשיו? כן. סיימנו את האוטרס? רגע, אבל לא תפסתם את הקוסם שלכם. הוא כנראה ברח למטה אל המורה שלו. כן, כנראה ברח למורה שלו. זה אומר שהם פשוט ממשיכים להגן על המקום הזה וזה ימשיך. אנחנו צריכים לפתור את הבעיה מהבסיס. מתי שנחשוב שהקוף הגיע ליד שלו, אני אוכל להחזיר אליי את
את אוקץ ויגיד לי מה הוא ראה. רגע, אברוס, איך אפשר לגרום לפוף באמת לבוא ולהעביר הודעות? יש כמה קסמים שעושים את זה. אברוס גלגל ארקנה, סטנדרטי. אוקיי, אני אשתמש באינספיריישן שלי, סטארגן, זה... זה על השאלה הזאת ספציפית או משהו אחר? על השאלה הזאת ספציפית. אני פשוט מסתכל על השיר ואני אומר, שמעתי שיש קופים שהם חכמים יותר מבני. אתם תוהים איך, זאת אומרת, שיר שאלה את אברוס איך קוף מביא הודעות, זה הגיוני שאברוס אולי יחשוב על הידע המאגי שלו. אולי זה פמיליאר. זה הפמיליאר. זה הפמיליאר משודרג. אני פשוט מסתכל על השיר ואני אומר, יש קופים שהם יותר חכמים מבני. מסוימים. מזל שאף אחד פה לא בן אנוש, כי אז היה די מעליב אותם. כן. תיזהר במה שאתה אומר, קיירו, אתה יכול לפגוע מאוד באנשים. שיש. או בלא אנשים. אנחנו לא שופטים. נכון, לדוגמה, מידנייט החברה הטובה שלנו היא חתומה. עוד פעם, מה? סליחה? שיר אמרה לקיירו. תיזהר לא לפגוע בטעוץ באנשים, כי זה יכול לפגוע בהם, אברוס אמר, לא, אולי לא אנשים שיר אמר. כמו לדוגמה, החברה הטובה שלנו, שמידנייט, שהיא חתול. כן, חתול, חתול. טוב, חבר'ה, אנחנו מסיימים את השורט רס ומתקדמים, נכון? יאללה. רגע, סיימנו? כן. כן. אבל עברו כמה שעות, זה השורט רס נחשב הכי ארוך שפעם ראיתי, אבל כן. עברו כמה שעות? כן. לא עברה שעה וחצי. אתם לוקחים את הזמן, אתם לוקחים את הזמן להטיל פיינד פמיליאר, לא? לא, לא. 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 בלונג רס הם יטילו את זה. כן, אמרנו בערב. אוקיי. אז רגע, אני... אז בערך שעה וחצי. מידנייט שואלת, אתם יודעים איזה צד כדאי או שנגריל פשוט? למה הכוונה צד? שמאלה, ימינה או למטה? אה, פה? זה עושה עיגול חזרה לכאן. אוקיי. בדקתי את זה גם הפעם האחרונה שהיינו בקומה הזו. העיגול לא השתנה, אותו דבר. אנחנו בטוחים שאין שם עוד מעבר סודי? לא מצאתי, וצל לא מצא. ופה? הוא ברח לנו גם. צל באמת. הוא אולי שם. טוב, קיצר הולכים לצד שני. רגע. אם אנחנו עושים שעה וחצי, מידנייט בחצי שעה האחרונה היא תהיה בצורת חתול מחונף. אוקיי. ואז תנוח עוד חצי שעה. אני מניח שאתה רוצה להעביר אותנו למפה אחרת, אירן? כן. ברגע שכולם יגיעו. יש לי... זה קומה עכשיו הבאה, 9? כן. לא היינו בה, נכון? לא. אומייגאד, זהו, הגענו לקומת 9. רגע, רגע, אני עכשיו לוקח את הדף ורושם קומת 9. תרשום, תרשום מתחת לקומת 9, קרית, עיגול צמר, כדור צמר, מחבת. אתם ממשיכים במורד המנהרה. ו... היא המשיכה בחושך, עדיין בחושך, והיא כולה ברוחבה כמעט תמיד אסופית, עד שהיא מגיעה למסדרון קצת בנוי יותר, ואתם רואים ש... אתם יכולים לראות אנשים בראיית חושך שהמנהרה נגמרת ומתחלפת במסדרון בנוי של בערך של 10 על 10 של בערך 30 פיט, ואז מעבר לו זה נפתח יותר, זה מקום שאתם עדיין לא יכולים לראות, ומעבר לזה אתם שומעים פשוט פיקרינג, אבל בצורה יחסית מטורבטת, וזה ופחות זה גם הזמן שאוקס נכנס לטווח טלפתיה שלך. אם אתה שואל אותו מה הוא ראה, אז אז הוא אומר לך, מה שאתה שומע, כזה. מתמשך. לאן הקוף נעלם? הקוף פה. אוקיי. ואתה שומע אנשים, שני אנשים די מתווכחים אחד עם השני.
אחד מתלונן על זה ש... אופס. אחד מתלונן על, ה... על מה, שאת... תחסם מה שאתם עשיתם, ו... והשני נסה להרגיע אותו כזה, אבל הם הרגעו את כל האלמתים, זה בסדר, יהיה עוד, וכל יחסית מבוג... כל המתלונן יחסית צעיר ו... ו... ופזיז, והקול השני הוא כבד, קצת גרבלי, אבל עדיין משתדל להיות עדין, והם פשוט הולכים הלוך חזור עד ש... עד שאתם פשוט... עד שאתם שומעים. נראה לי שהם הגיעו. אולי בכל מקרה... אולי פשוט תלך תבטא... בבקשה, תכבד את המלכודת, או שאני לסנקות באמצעים אחרים. ו... האם אתם משאירים ללכת כשאתם שומעים את זה? או נצרים את זה? אני מזהה את הכל? לא. זה לא המועדון שלה. לא. אוקיי, לא מדווח לי על זה שאו שהקוף היה צריך לעבור דרך המלכודת ואז הוא עשה משהו, או שהוא ראה מישהו מטיל מלכודת? הוא ראה... אמרת לו לעקוב אחרי הקוף, נכון? נכון. אז אם אתה שואל אותו את זה, מה שהוא אומר לך זה שהוא ראה את הקוף מתעסק עם משהו בקיר בסוף המסדרון. אוקיי, אז אני... אני פשוט ממתין כרגע לראות מה הם עושים. מי נד מסתכלת עליהם? אתה יכול לחזור את התיאור שלהם, בבקשה? כי נפל לי את זה. אחד... טוב, זה כבר משהו שאם... אם קייר רוצה לשאול את תוקץ. כי הם נמצאים מעבר לתחייה שלכם. כן, כן, ברור. מידנייט מסתובבת לכבונכם. מותר לי לצעוק להם משהו? לא, חכי רגע. אני מבקש מעוקץ שייתן לי תיאור שלהם. אחד נראה כמו בן אנוש בגיל ה-20, מאוחר, אולי 30 מוקדם, לבוש בגלימה אדומה, לידו עומד קוף קטן, לפי התיאור מזכיר לכם מה שראיתם, שדי עומד צמוד אליו, יושב, מחכה להוראות, והוא מדבר עם עם עוד גבר, אבל מבוגר מאוד, שיער לבן, זקן לבן, גלימה מכוסה עיניים. סלאד, זה הסלאד. תופל מה רק מה הם אמרו בשיחה, או לפחות לכתוב את זה אם יש? בעיקר שמעתם את המתווכחים, הצעיר אומר שהם הרגו את כל הצבא המתים, חיסלו את העמדת ניסה, הם הרגו את קרסטיס, והשני אומר לו, זה בסדר, הוא לא היה כזה תלמיד מוצלח, ואם אתה לא מסוגל לעמוד לפחות לשרוד הרפתקנים מוצאים, זה לא, אתה כנראה לא מקומך לא פה, עכשיו בבקשה תלך תחבא את המלכודת לפני שאני צריך לשים אותך בריתוק. אמא שלו הרפתקנית ממוצעת. ממש. אבורוס, בוא נלך לדבר איתם. חכו רגע, יש מלכודת שאנחנו מחכים שאחד מהם יבטל. אני יכול להגיד לו כזה שיבטל אותו בעצמי, אבל אני לא רוצה לחשוף אותו. אוקיי. אז אולי נקרא להם אז? אוקיי, מידנייט רוצה. אוקיי, מידנייט, תקראי להם אם רוצה. מידנייט נושם את עמוק וצועקת לכיוון הזה. אנחנו רוצים לבוא, או שתמטרו את המולכודת, או שאני אאלץ להפעיל אותה. את שומעת צעקה של הקול הצעיר, את מוזמנת להפעיל אותה, ואז מין כזה צ'פחה לאחורי הראש. לאחורי הראש. נו באמת, ינטל, פשוט תחווה את המולכודת. קדימה ינטל, קדימה. אתם שומעים הנחה כזאת. פיין. ואתם רואים... ואתם רואים את הגבר הצעיר. לא שמתי מוזיקה לשלב הזה? We don't know. כאילו פינס? כן, רגע. פינה שמאלית עליונה. אתם רואים את האשף הצעיר ניגש לתחילת המסדרון, די מטר מאיפה שהמסדרון נפתח להיכל, והוא מסתכל קצת למטה, ואז ככה מחפש משהו עם הרגל בקיר, עד שהוא כנראה מוצא את זה, ודוחף איזושהי לבנה פנימה, ואתם שומעים מתחתכם רעידה קטנה, ומין כזה קליקלינג, והוא מחזיק את זה לחוץ כמה שניות כדי להיות בטוח, ואז משחרר. קדימה. והוא מסתכל חזרה. מסתכלת עליו,
וכזה, כל הכבוד ינטל, זה לא היה כזה קשה. זה נורא מצחיק שזה מגיע ממשהו בגובה כזה... 70 סנטים. נהיה? אני מרשת בכל מקרה 20 פיט. אז נשמע מעניין מה שכתבתם המכתב על להצטרף לבית הספר הזה, אבל יש לי כמה שאלות. אז אתם יודעים פה, זה חדר מרוצף, מסודר, נקי, חוץ מהמערה שמשיכה עד הפחות שהמסדרון נפסק, אבל הכל פה חשוך, אין פה אור אחד. אתם יודעים צריכים להסתמך על דארק ויז'ן. אני ממשיך לעוף עם אוף כדור מהליכון. יש פה את השף הצעיר עם הקוף לידו, ולידו עומד מי שנראה לפי כל ידיעתכם כמו הלסטר בלקלוג. עומד שם עם העיניים האדומות שלו, שיער לבן ארוך, גלימה מלאה עיניים, ומסתכל עליכם במבט מאוד מאוד מסוקרן. ומה שעוד קשה לי להתעלם ממנו, זה שפה, במרכז החדר, מעל איפה שהרצפה קצת מוגבעת, ויש שם כמה, איזשהו עדן צמחייה, יש יד, מגיע פחות או מהמרפק עד לכף היד, מרחפת באוויר ככה, בצורה ארטילאית, ואתה רואה שקצת מסתובבת לכיוונכם. אני רואה כמו היד שתפסה לי את המטאטה. לא, כמו היד של בקנה, ינעל. ינעל... תקראי לעצמי חתול צמר. אני לא הייתי לו בשנעליי מפרוות חתול, קיירו, אני לא יודעת מה איתך. ואז הלסטר אומר, שלום וברוכים הבאים לדוומרקור, האקדמיה לקוסמות של הר תחתית. ינטל פה מדווח לי של חלקכם, אולי אפילו רובכם, מסוגלים להטיל לחשים, אפילו רבי עוצמה. אם תרצו להצטרף כתלמידים בבית הספר שלי. יש לי מספר שאלות קודם. תשאלי. אתה לא, האם אתה עוד פעם סלט בתפוסת שיתקוף אותנו עם חרב? אני לא יודע, אני לא יודע למה את מתכוונת. אכלתי סלט לארוחת בוקר, זה היה מאוד טעים. לא, היצורים האלה שלי. סלד. כן, זה הסיבובים השני, סיבובים לדקה, כן. סלד. לא, אני לא סלד, כפי שאפשר לראות. אבל לא, אבל היית נראה בדיוק ככה כשהיית סלד, ואז תקפת אותנו עם פרב. אני לא סלד ולא תקף אתכם פעם ראשונה שאני רואה אתכם בחיים שלי. אז כנראה את חוזה אליך, בכל מקרה. יש פה אלמטים אינטליגנטים כי זה אסור לי. אסור לי אלמטים אינטליגנטים. אסור לך, זה לא אומר שזה ידע חשוך, ופה אנחנו לא בדיוק שמים גבולות על מה התלמידים שלנו כן או לא יכולים לעשות, כל עוד הם מתקדמים ביכולות שלהם. ומה עם אינטראקציה בין תלמידים? זה אני, כל עוד זה לא לא יורד לגדר רצח חסר תוחלת, התלמידים מסתרים בין עצמם. אז יש בסדר אם יש לו תוכלת. זה תלוי, אני שופט כל מקרה לעצמו. בזמן שהם מדברים אני מסתכל על היד, אני בסדר עם זה. האם היא אומרת לי משהו, היד? לא, היד לא אומרת כלום, היא פשוט ככה מסתובבת באוויר. אין לי איזשהו ידע כאן לגבי מה זה יכול להיות? גלגל היסטוריה. אוקיי. אז אני אשאל תכלס. בחיסרון. אני אליסטר, קודם כל נעים לפגוש אותך, שמעתי עליך רבות. אתה מפורסם בכל קנה מידה אפשרי. זה כבוד גדול לפגוש אותך. בשלב הזה ינטל פשוט מסתובב אליו, פשוט נאנח אליכם ומסתובב אליו ואומר לו, איך אומרים את זה בעברית? אתה יכול להגיד את זה באנגלית, זה בסדר. כן, אבל יש לזה מילה טובה. טוב, לא מילה כל כך טובה. הוא פונה לו בכינוי Headmaster. אין לזה מילה טובה. כן. אדוני המנהל, אני אשמח לחזור עכשיו ללימודים שלי, זה בסדר, אם תוכל לשים מישהו אחר על השמירה בפעם הבאה, והלסר שתקחה אליו.
הוא אומר לו, תגיד לספייט שאני רוצה לדבר איתו יותר מאוחר, אחר הצהריים. אוקיי, אז רגע, שנייה, יש לי שאלה. שנייה, רגע, שאלה לאליסטר. רגע, תנו לי לשאול. לא, יש לי שאלה לקסם, רגע. והוא פונה ללכת. שנייה אחת. שהוא פונה ללכת, מידנייט עושה לו, ביי. הוא פותח את הדלת ועובר דקה. המאסטר שלי כנראה אפילו לא היה מזמין אותך, כי אתה כל כך גרוע. נכון. טוב. אליסטר, אז... קטע של הרעידות אדמה, אתה רוצה לספר לנו? אכן הרגשתי את הרעידות אדמה, אבל אני לא יודע מה מקורם, הן כנראה מגיעות מעמוק יותר במבוך בהר. אתה נמצא בדרך כלל, אז אני מבין. מה? פה אתה נמצא בדרך כלל. אני משתדל לבלות פה זמני, אני מנהל את בית הספר הזה, לתלמידים פה יש הרבה מה ללמוד ממני. כמה זמן אתה מנהל את המקום הזה? אתה לא ככה חושב לאחור? זה לא מאוד מנומס לשאול. פאט לי. אבו, עשו כנה. סביר להניח שיותר מכמה שאתה חי. וכן, אני מכיר אלפים. מידנייט מתקדמת מאחורי הרגל של אברוס, מציצה ככה. אני לא מגמגם, זה הדמות. אני מידנייט, אני ה... הם הבית של... ברח לי השם שלו עוד פעם. מדגוס. מורלוק? מדגוס. מדגוס. ראית אותו בטעות? מדגוס, כן, אני מכיר אותו, הזמנתי אותו למבוך, לשכן פה את הפירה שלו. הוא אדם מעניין, אבל לא שמעתי ממנו כבר כמה שנים טובות. ועוד אני, זאת אומרת, שנינו כאן מבלים הרבה זמן, אבל הוא אוהב להסתובב יותר. אוקיי. אתה יודע מה זה? יש לך מושג מה אני? הוא מסתכל עליך מאוד מקרוב. אני לא... היא ניגשת ונעמדת כזה שתסתכלו עליי, אבל ממש לא אוהבת להיות בפרונט של הפרונט. אברוס עושה מיינר אילוז'ן לספוטלייט. ספוטלייט. מה זאת אומרת? שיש כזה אור מעלה ש... כאילו, תחשוב שיש לך לפיד ומאחוריו יש לך קונוס של מראות כמו איזה... כמו בול זה... זרקור, בקיצור זרקור. הוא מסתכל עלייך לרגע ואז מסתכל עליכם. בבקשה אל תתלהבו, אני יודע שההרפתקנים נוטים לקפוץ למסקנות, בבקשה אל תקפצו עכשיו. והוא מלחש כמה מילים ועושה כמה תנועות ואז תורים את היד שלו זוהרת בלבן והוא נוגע בעיניים שלו והעיניים שלו פשוט מתחילות לזהור בלבן והוא מסתכל על מידנייט. זה אכן מצב מעניין. את יצור מזומן? לא. היא הופכת לחתול וחוזרת? כי זה? לא, אני ייצור אינטליגנטי, לא מזומן. החברים שלי יגידו שאני עושה הרבה צרות, אבל... לא, היא עושה פחות מעניין. אני יכול לגלגל ארקנה להבין מה הוא עשה? כן. אפשר לעשות גם? כן. יש. בוא נראה אם לשיר יהיה מזל. אם זה משעשע. קיירו כנראה לא שם לב, הוא עובר לו מעל הראש, אבל שיר ועבור עושים את זה, זה דיטקט מג'יק. הנקודה הבעייתית שלי היא שאני יחידה. וזה לא קשור להנאות המיטה, אבל אם יקרה לי משהו, אין יותר. מעניין. ואני די בטוחה שאני יכולה להתרבות. את מכירה את הלחש קלון? אתה יכול לסתור את הבעיה. כן, אני חשבתי משהו על ידי... אז מאיפה הגעת?
מבנה דתי, דתי, מבנה טבעי, התרבות טבעית. מאיפה הגעת? אני זוכרת שאני מהטירה שלו. זה לא כדי שאני אשאל אותו? אני לא ראיתי אותו הרבה זמן. כן. הוא די נמנע מלענות לי. הוא עושה ניסויים מעניינים שם בטירה שלו. אני אולי ארצה לחקור את הנושא אותו לעומק אם תסכימי שאבדוק אותך. ואני אשרוד את זה? יכולה להגיד לי לא כשלא? אתה מכיר הרפתקנים, נכון? בערך בעוצמות שלהם. יצא לי לפגוש בכמה הרפתקנים בחיים שלי. אני יכולה לסבול בערך מה שהם סובלים, לא יותר מזה. אוקיי, אפשר להתקדם לאט ובזהירות. אז האם אתם... אז בעיקרון תסלחו לי אם אני קצת בוטה, אבל יש בדרך כלל שתי סיבות למה אנשים, במיוחד הרפתקנים, מגיעים לפה. וזה או כי אתם רוצים להצטרף וללמוד את סודות הקסם הארקני, או כי אתם מחפשים דרך לעבור כלפי מטה. אתה יודע מה זה? אנחנו... את מראה לו את הסכין שמצץ? כן, כן. זה מעניין, זה קסם עתיק. הוא מצאת את זה. אתה יודע איפה אני אפשר למצוא עוד? הרבה יותר גדולה של זה. זה גם משהו שצריך לבדוק לעומק, אני לא יכול להגיד לך במבט. אוקיי. כל הזמן ניקח כי אסור לי לעזוב את הסכין. אני כן יכול להגיד לך שהוא קסום, זה בטוח. אז כמה עולה שנת לימוד? אקדמית? לא, זה במימון אקדמי? זה לא במימון אקדמי? אתם בעיקר רק צריכים... כשיש מלגות מסקופורט? העלות... אין ממש עלות פה, אני שמח לקחת תלמידים שיכולים להסתיין בתחומם. יש רק בדיחת, יש רק בחינת קבלה. זה אינדיבידואלי לכל אחד. אני רוצה להגיד, לא רוצה לי כל כך לדבר, אבל נעים מאוד. אני עומד כאילו לדמת את עצמה מהמטר, כאן איזושהי קדה, אני מוכר. עכשיו, לפני שנמשיך את השיחה בשביל לוודא שאתה באמת לא שרד, כבר נתקענו באחד שהתחזר לך, האם אתה יכול לספר לנו משהו שרק אתה יודע? איך תדע שזה משהו רק אני יודע? אז רציתי לשאול, האם יש משהו מההיסטוריה שאני יודע שהוא חווה כוסי... אחלה, השם. אליסטר. משהו... והוא חווה. כאילו, אתה מבקש בעיקר משהו לא ידוע בציבור, כן? כן, משהו שהוא פחות ידוע. זה קשה, כי הלסטר הוא קוסם עתיק. והוא קיים, המבוך הזה גם קיים מאות שנים. הדבר באמת האחרון שיודעים על הלסטר זה שהוא בנה את המבוך הזה ונשאר בפנים. הוא היה גרייט מייג' הוא היה... והוא בנה את המבוך. כן, הוא היה ארץ' מייג', אבל אין הרבה מידע פומבי, ולא סביר להניח שתוכל לחשוב על משהו שאתה יודע והוא יודע, אבל לא הרבה יודעים. או שהוא יודע ואף אחד אחר לא, או שזה מידע מספיק פומבי וכולם יודעים את זה. תשאל אותו. השאלה היא כמה הסלט חקר עליו, זה גם השאלה של זה. זה כאילו, האם כמה הסלט חקר עליו שהוא כאילו מתחזה? זה גם שאלה. תשאל אותו, איך יוצרים את הכדור אנרגיה שמחזיק ערים מעופפות? האם אתה יודע מה... אתה מדבר על מיס דרנור? כי הקסם הזה מאוד ישן. זה מתקופה שלפני, של... על עידן הקסם הקודם. האם אתה יודע מה... אתם שומעים כמו שטאברס כזה, so far he sound legit. האם אתה יודע מה הכפתור שרשום עליו לא ללחוץ בטירה עושה? של מדגו, הטירה של מדגו. הטירה של מדגו. לא, אני נוטה לא להיכנס לטירה שלו, הוא... קיבלנו אישור.
אני פשוט לא נכנסתי לטירה שלו, הוא שם אותה שם, ו... הבנתי שהמקום נחמד, אבל הוא לא מארח כל כך טוב. מידנייט מגחכת. למה? זה היה נחמד מאוד שם. כי הוא לא היה שם, תם... אוקיי. טוב, אז בעיקרון אם אני רוצה לחקור על ה... אם אני רוצה מידע על הסכין, מה זה דורש, המחקר הזה? צריך לשים אותו... לפתוח כמה ספרים, אולי לבדוק את התכונות האישיות שלו, אולי לזמן מישהו שיודע, ונבדוק מה, מה שאפשר. ומה אתה רוצה בשביל זה? מה את מציעה? בדרך כלל בשביל לתת הפרקנים לעבור דרך האקדמיה שלי, אני מבקש חפץ קסם אחד שאתם לא משתמשים בו יותר. מידנייט ניגשת, הולכת בכזה טק טק, מגיעה לשיר, שולפת את השק עם האח בראש, הנה! והוא ממשיך לדבר, אבל מכיוון שנוצר לנו סיבוך קטן לאחרונה, אם תטפלו בו לעצמכם ושלא אצטרך לבזבז תלמידים על זה, לא בזבזתי אחד, אז זה גם יהיה מקובל מבחינתי. אוקיי, בוא נשמע רגע, בוא נשמע את הסיבוך ואנחנו... אז פה באקדמיה לומדים כל מיני סוגים של קסם, בין אם זה התקפי, הגנתי, זימון, הקסמה, ואחד התלמידים קצת השיג יותר מאשר הוא התכוון וזימן איזשהו סטן מהמישורים התחתונים, שלאחר שאותו תלמיד לא דאג להבטיח את ההסכם בינו לבינו, אותו סטן הרג אותו. האם אתה יודע מי איזה סטן זה בדיוק? סטן קטן! מה השם שלו? זה סטן עצמות, אם אתה מכיר את הסוג. האם אני מכיר את הסוג? גלגל ארקנה ביתרון. האם שיר בתור אסימה יודעת מה זה הדבר הזה? זה אבא שלך? זה דוד חיים? ערן? כן. שיר בתור אסימה יכולה להבין בגדול מה זה? גרגל הכנה. זה קורה על זה, זה לא נראה לי. אני אשאל אם מד דוג אי פעם זימן את זה בטירה בטעות? למשהו? אני לא עוקב אחרי מה בדיוק הוא עושה, אלא אם כן הוא עושה צורות. לא, הוא צורך לך בתור זה. אם הדון שלה... לא, הוא חכם יותר מזה. כן. שיר יודעת, שוב, לקיירו, it's a kind of devil. Bone devil לא נשמע כל כך טוב. שיר מכירה את זה גם כאחד הסוגים הלא נחמדים ולא טובים, ולא משהו שאתה רוצה לקחת אחד על אחד. אנחנו צריכים להשיג דוג דבל, בגלל שבון דבל, כן, בגלל זה רק יודעת שזה משהו מסוכן, זה לא משהו יותר. אוקיי, גם אברוס יודע שזה אחד השדים המסוכנים, יש לו גם יכול להשיג שיש לו את התכונות הסטנדרטיות שיש לשדים, כמו דבל סייט, חסינות להתקפות לא קסומות. וחסינות לאש. אתם קולטים את מידנייט מחזיקה אצבע כמו תלמידה טובה כזה? כן, מידנייט. אנחנו צריכים להשיג דוג דבל, כי יש לנו בון דבל, והם יסתדרו. אני מבין שבטח נעלתם אותו איפשהו. זהו, הלסטר, הלסטר ככה מסתכל על מידנייט, נסה ככה, אתה מנסה לחדור את מה שאמרת, ובואים שלא מסליח פשוט עובר, נסתכל על הבנה רבה. מידנייט, תוך כדי הסיכה הזאת, כל פעם סעד אחד יותר קרוב ליד. היד 15 פי באוויר. כן. מותר לגעת בזה תוך כדי שהיא שולחת את היד. מומלץ שלו. אוקיי, מותר לגעת, הוא רק אמר שמומלץ לו. אוקיי. מישהו? אני רוצה רגע להתייעץ איתנו, כאילו, בטלפתית, חבר'ה.
אנחנו מסכימים, לא מסכימים, נשמע סך הכל, הצעה די הגיונית, כאילו, הצעה די הגיונית. אוקיי, קודם כל אני חושב שכולנו מסכימים לא להילחם נגדו, כי... לא, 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 מיקרוגל, לא נראה לי הטיפול ש... הוא יספל לחיים, שיר, הוא ידספל אותך, הוא יעשה לך דיסינגריט. אי אפשר לעשות דיספל למיקרוגל. הקיר של מיקרוגל. מידנייט, אתה שומע, אם יש מישהו שיכול להפוך אותי לגזע בעתיד, זה הוא. כן, בכל מקרה... למה הכוונה גזע? אני אחד. אין כמוני יותר. אני רוצה... אוקיי, הבנתי. אין זוג. האמת ש... אני רוצה בן זוג. ועם בן זוג יהיה הרבה מידנייטים קטנים. ולאט לאט יהיה לעוד מידנייטים קטנים. ואולי אם נחשים נעשה עוד כמה בני זוג למידנייטים הקטנים, ואז אנחנו לאט לאט נהפוך לגזע. זה בסדר, לי אין בעיה איתו, הוא לא אלמט אינטליגנטי, הוא קוסם אינטליגנטי. מעולה, אוקיי, עכשיו בנוגע לעסקה אני נותן אחרים... להבדיל שיר, שהיא לא קוסמת ולא אינטליגנטית. בכל מקרה, בנוגע לעסקה אני גם נוטה להסכים, זה נשמע מפלצת די חזקה, אבל אני חושב שאנחנו יכולים לנצח. זה כנראה לא משהו שחורג מהיכולות שלכם, אני פשוט מעדיף... אני לא חושב שההט... הוא שומע אותנו בראש. הוא מדבר טלפתי? אוקיי, חושב שנדבר עליו. זה נורא מהר טלפתי. תעשו ככה או משהו כשאתם מדברים טלפתי, זה טוב. סבבה. אוקיי. מידנייט פנה ל... לקוסם. לאליסטר. ובשביל לגלות איך לשכפל את הגזע שלי, מה אני צריכה לעשות? מה אתה רוצה? אני חושב שלמען האמת שאם נצליח לעשות את זה, אם נצליח לשכפל את מה שקרה לך, אז... אנחנו אחלה פמיליאר לקוסמים. הידע הזה יכול להספיק לי. היא מסתובבת לחבר'ה שלה כזה. אז אם אני מבין נכון, אני אקח את החתולה הנחמדה לכמה בדיקות, תמורת פטירתנו מהשטן אני אראה לכם את הדרך הקצרה והנטולת מכשולים למדרגות למטה, וכמובן אעביר אתכם את ההגנות, ואם הסלסטיאל פה רוצה לחקור את הנשק שלה, אז בשביל זה אני אבקש איזשהו חפץ קסם, אתם לא צריכים אותו. רק לצורך העברת העסקה, המעבר הוא יהיה באופן קבוע, נכון? זה לא יהיה חד פעמי. לא, זה אכן חד פעמי. אנחנו משתדלים לשמור פה על מקום מסודר, ואני לא רוצה שאנשים פשוט יעברו ווילי נילי. זה אומר שכל פעם שאנחנו עולים או יורדים צריכים לשלם. אני מזכיר לכם, יש ערים שמחברים בין כל מיני... שאלה אחת, לפני זה. רגע, תנו לי רגע לשאול שאלה לפני. אני רוצה לשאול, האמת שמעניין, האם הוא מכיר את הקסם שיכול להשמיד? או לדאוג ש... ליץ' לא יחזור לחיים. לגבי כששיר שואלת אם יש פה שערים, הוא פשוט מסתכל עליה ומחייך. וכשעברוס שואל, אז אומר, למיטב ידיעתי, הדרך היחידה להביא סליץ' זה להרוג אותו אחרי שמשמידים את התוטפות שלו. מה? קודם משמידים את התוטפות שלו, ואז הורגים אותו. אני אומר שאף תוטפות זה גם פלקטורי. אולי אתה תקין את זה לא יגיד לך משהו יותר. ליץ' שלה מאוד מאוד אינסייט... אינסייט אינספיריישן? מה? על הפיור שלו של השערים? הוא לא אמר כלום על השערים. לא, אמרת שהוא חייך. כן. אם אני מבין מה המשמעות של החיים. אוקיי. כאילו, אני מניחה שיש, היא רוצה לדעת אם באמת יש בקומה הזו או לא, לפי החיוב. אני פשוט אגיד לך,
הוא הכי חוזר אומר שהוא יודע משהו שאת לא, והוא לא רוצה לגלות. לי יש שאלה אם אפשר על השערים. טלפתית לעולם. לא, לא, על השער, אם מסתכלת עליו, יש לי שאלה על השערים אם אפשר. השערים שלי בין הקומות? כן. מה? מה זה הקול הזה שאתה פותח שער שאתה כנראה לא אמור לעבור בו? קול? איך אתה עושה את זה? איזה קול? כן, כשאתה נכנס לשער ואז יש מגן שלא נותן לך לעבור, ויש קול. זאת אומרת, אתם לא חזקים מספיק או... זו תופעה מעניינת, זה... אני אבדוק את זה. לא בטוח שהיית צריכה להלשין על זה, אבל בסדר. אני לא בטוח שהיית צריכה להלשין על זה. מידנייט, אם הוא יוכל לעשות ממנה גזע, היא תמכור אתכם לשטן. שהשטן שפה. לכל שטן. בוא נזכר. היא תקבע את הנאמנות שלה למי שיוכל לשכפל ולהפוך אותה לא להיות יוניק. טוב לדעת כמה קל לקנות את זה. לא כל כך קל לקנות אותה, אבל כן. אני חושב אז שאנחנו מסכימים לעסקה הזאת. מצוין. חברים, אני רק ברשותכם אני אביא לו את הקלוק שלי. איזה קלוק? קלוק אופל בן קיין. למה אתה מביא את הקלוק? המידע על הסכין. אוקיי. והיא מורידה קלוק מהגב של המרד, גם ככה לא עשיתי בו שימוש. קודם, דבר ראשון, אחרי זה, דבר שני. ואני חושב שהשטן בחדרים האחוריים שלי זה עניין דחוף יותר. אוקיי, תוביל את הדרך. הוא ניגש פה לדלת ופותח אותה ואז הוא מרים את היד שלו ומהיד שלו בוקעת מין אשליה קטנה והוא מראה לכם את זה לראותכם את הנצמות. הוא ככה מתחיל להסביר על כמה צריך לזהר מהתפרים שלו, מהעוקץ שלו. הוא מזכיר את האכבר שלך, קיירו. הוא מסביר לכם שאם יש לכם נשקים פשוטים ולא קסומים עדיף לא להשתמש בהם, כמובן שאש לא עובד עליו והוא גם די חסין לקסם. לפני שאנחנו מתחילים אני מטיל לפרנדו והוא פשוט ככה מתחיל להסביר לכם את הצרות שלו כשהוא מולך אתכם מאוד מסדרון ובזה נסגור להיום. זה היה נחמד. כן. בחור ממש נחמד. את יותר מדי נחמד. הוא לא נחמד, הוא אינטרסנטי ומנומס. אוקיי? הוא איש עסקים שאתה יודע שאת המקל אתה תקבל אחר כך. אבל אתה יודע שהוא מנומס כרגע. כן. אוקיי, מי קידם מטרה אישית? אני חושב שמידנייט. אני חושב שמידנייט, כן. אז למינט אינספיריישן. ייי, תקבל גם אתה, זה השלישי. לא, רביעי. אוקיי. למה אתה לא משתמש באינספיריישן שלך? אוקיי. אינספיריישן אני משתמש ב-Ability Checks ול-Saving. הסייב של... של הקול דמג' אמרתי אני בוויילד שייפ, פאק איט. אבל גם ככה אתה יש לך ארבע. נכון. תחשוב על זה שכל זה, אתה לא משתמש, הוא יכול להשתמש בו כנגד הקול מונסטר שלי, אוקיי? צריך להשתמש בזה כל הזמן, ואתה... אוקיי, לגבי מטרת הקמפיין, אני חושב שהעובדה שעברתם קומה מאוד קידם, אז כולם מקבלים אינספיריישן. אוקיי, אז אתה כבר מקבל עוד אחת ממני. ויש לי שלוש. חפץ קסום חדש ומגניב, לא הפעם. אם מישהו משתמש ברקעים האישיים שלו בצורה מעניינת. כן.
כן! מה? אני מנסה לעבור את ה... את ה... מי אני ומה אני, על ידי הרקע שאני... הם מכירים. הכוונה היא, הכוונה היא בפרסונליטי טרייס וכל זה ובבקגראונד. אני חושב שזה בקגראונד, אבל בסדר. בסדר, לא חשוב. אני לא יכול להגיע לעשר, אנשים ירביצו לי מכות. זה, הבקגראונד שלך הוא heart of darkness, אני לא רואה איך הוא תקף פה. למה אתה אומר להם דברים כאלה? אוקיי. האם השתמשתם בפעולת D&D רגילה בצורה לא רגילה? אני חושב שאני כן, אבל אני לא אתן לעשות. ומה? זה ששלחתי את הווייט לתפוס את המטאטה כדי שיוכל להגיע לקרוב, לתת לו לייף דרים. כן, זה לחלוטין זה, אבל... אבל לא. אבל אתה DM, אז תתמודד עם. Did you learn something meaningful about the world? יש לו יתרון. על מה? יש לו יתרון. אנחנו לא יכולים להגיד. Did you learn something meaningful about the world or an important NPC? כן, אליסטר הוא מלומס. אליסטר. אתם לא מקבלים, זה נספרש. לא, אבל זה שהוא דואג לבית ספר, איפה הוא נמצא רוב הזמן שלו. לא צריך לקבל את זה אינספיריישן, אבל למדנו בכל מקרה. למדנו שאליסטר הוא למעשה דמבלדור. Did you explore another PC's background in a meaningful way? כן. הכרנו את התחת של אליסטר. Did you turn a failed role into an interesting and meaningful moment? כן! דג, מחבט, צמר. זה רולינג. אני לא מקבל שזה meaningful. זה מאוד meaningful, אתם לומדים את האישיות של מידנייט. אנחנו למדנו שהיא חתול. אברוס מקבל אינספיריישן. לא יכולנו לנחש את זה. משאירה מתנות. כן, כן. ו-Did you change local dynamics? לא כרגע. זהו, שאני חושב... טכנית הצבענו את אליסטר כשתקפנו אותו שוב. את מי אתה עושה לראות מה שתצבן עלינו? מה? הנקרומנסר הקודם. הנקרומנסר, לא אליסטר. ובכל מקרה שינינו את הדינמי. הנקרומנסר החדש היה שונה מהקודם. זה לא אותו אחד? לא, הרגתם אותו. הרגתם אחד, יש אחד אחר. הוא אמר, הם הרגו את קרסטיס. אני רק חושב לעצמי, איזה מזל שסקרולו פה. סקרולו עוצר, פשוט. זהו, שאני חושב... אני יודע מה איתכם, שיר קיבלה אישור מבחינתה, אם יש לה סיבה מספיק טובה להרוג את תלמידים אחרים. היא תישפט. היא תישפט על זה. לא, את זה היא עדיין לא הבינה, זה בסדר. שלא יעזור נגד אליסטר. אני רק רוצה להגיד שהקטע עם השיטת אינספיריישן הזאת, זה כמו הנקודות light side, dark side, Badge of the Empire, רק יותר לטובת השחקנים. נגיד כולם לשלום וננתק כי... כן. אני נהנתי, לילה טוב, היה כיף. ביי ביי.